אני עובד היום בקליניקה למשפט ורווחה באוניברסיטת תל אביב, מזה 3 שנים. קליניקה בגדול, למי שלא מכיר, מה זה קליניקה משפטית, מה הקשר בין קליניקה שזה משהו רפואי למשפט, אז בשתי מילים, קליניקה משפטית זה משהו יצור שקיים בישראל משנת 2000, פחות או יותר התחיל בתל אביב, ובתל אביב באמת התפתח להיות המרכז הקליני הכי גדול. קליניקה זה שילוב של שני דברים. אחד, ארגון לשינוי חברתי, ככל ארגונים אחרים, זה אגודה לזכויות האזרח, קו לעובד וכו'. והשני, אלמנט של עבודה עם סטודנטים למשפטים, אלמנט פדגוגי, נגיד, של הדרכת סטודנטים למשפטים, בדרך כלל שנה ג', לעסוק בעריכת דין בכלל, בשונה מכל הקורסים התיאורטיים שיש להם בתואר, ולא סתם עריכת דין, עריכת דין חברתית. זאת אומרת, לא רק עצם עריכת הדין, בדומה להתמחות, לסטאז', אלא גם העיסוק בעריכת דין ככלי לשינוי חברתי. וכאן יש קליניקות בכל מיני תחומים, במשפט הפלילי, במשפט הצדק סביבתי, בנושא של זכויות ערבים מול יהודים, והקליניקה שלנו, קליניקה למשפט ורווחה, עוסקת בעיקר בענייני עבודה ורווחה. אני אישית מתעסק בעיקר בענייני עבודה, בכל מיני רמות, אנחנו עובדים ברמה של, תכף נגיע להתארגנות, שזה הדבר הרלוונטי לכאן, אבל מחוץ להתארגנות אנחנו עובדים עם הכלים של ליטיגציה, כלומר בבתי הדין לעבודה, עם ניסיונות לקדם חקיקה בכנסת ודרך פניות למשרדי ממשלה. כשהעיסוק העיקרי עובדים בשכר נמוך, כלומר עובדי קבלן, עובדי כוח אדם, בגדול עובדים ועובדות בשכר נמוך. לא נתחיל לפאר את עצמנו, אבל באמת יש כל מיני הישגים גם בתחום החקיקה, אם זה למשל רק לאחרונה בסוף יוני שעבר חוק תלושי שכר, זאת אומרת החוק שמכניס בצורה הרבה יותר משמעותית את החובה של המעסיק לתת תלושי שכר, וכל מיני מנגנונים שמטילים נטל על המעביד, מוגבר על המעביד, מה שלא היה עד היום, במידה והוא לא מציג תלושי שכר או לא נותן דוחות נוכחות. חקיקות אחרות ושונות, אם זה בתחום הליטיגציה, תיק של נטליה שמואלוב נגד בנק הפועלים, אותו תיק ראשון ויחיד עד היום שבו שעסק בעובדת קבלן, עובדת ניקיון, שאמר שלמרות שבעצם לא היו יחסי עובד מעביד בינה לבין המזמין, מי שהזמין את השירותי קבלן שזה בנק הפועלים, למרות שלא היו יחסי עובד מעביד, עדיין הבנק ולא רק הקבלן, גם הבנק אחראי להפרת הזכויות שנעשתה כלפיה. זה איזשהו, עוד תיק פורסם יותר, זה התיק של בגץ הקבילה, הפסק דין שבו בגץ בעצם אסר על קבילת העובדים הזרים, הסדר שהיה בעצם מאז שהתחיל הסיפור של עובדים זרים בישראל. אז זה בגדול על הקליניקה ועל תחום העבודה. החל מלפני שנתיים, הקמנו פרויקט שנקרא התארגנות עובדים, בעצם בא להרים ולבעוט ולקחת כמה שיותר רחוק את הנושא הזה של התארגנות עובדים. התארגנות עובדים בלתי מאורגנים. זאת אומרת, יש את אותם מקומות עבודה מאורגנים מזה זמן רב, ששם יש את המקומות, את הבעיות שיש שם, ועל זה אפשר להרחיב פעם אחרת. אנחנו באנו לעשות לארגן עובדים בלתי מאורגנים, וכמו שאתם יודעים או לא יודעים, היום אחוז העובדים הלא מאורגנים במשק הולך וגדל. אנחנו מדברים היום על סדר גודל של סך הכל 35% מכלל העובדים במשק שמאוגדים, שכל היתר לא מאוגדים. זאת בשונה ממצב עד סביבות אמצע שנות ה-80, שם דיברנו על כ-80 עד 85% מאוגדים. זאת הייתה נפילה דרסטית בסיפור הזה, איבוד כוחה של ההסתדרות ועוד הרבה תהליכים גם גלובליים וגם מקומיים ייחודיים שהביאו לסיפור הזה, ואנחנו במצב שהעבודה המאורגנת הולכת ונפגעת. עכשיו, אנחנו זיהינו וקום מאוד גדול בנושא הזה, כשבעצם מי שכנראה הייתה אמורה לעשות ולא עשתה את העבודה זה ההסתדרות. באמת לא השקיע מספיק משאבים בנושא של ארגון עובדים בלתי מאורגנים, ואנחנו ראינו שיש כאן וקום, אמרנו בוא ננסה להיכנס ולפעול,
ועוד רקע כיוון אחד לעבודה בתחום הזה, הוא דווקא הכיוון שסיפרתי עליו מקודם, של ליטיגציה וחקיקה וכו'. אבל זה מה שאנחנו עושים רוב הזמן, וזה מה שרוב ארגוני זכויות האדם עושים. ועשינו את זה, ועבדנו על זה קשה, ואנחנו עדיין עובדים על זה קשה. ויחד עם זה הגענו בשלב מסוים ואמרנו, לפחות אני ראיתי שזה לא מספיק. זה לא מספיק, זאת אומרת, גם אם תלך, תשלח עובד לבית הדין לעבודה, או תגיד לו, אתה יכול ללכת לבית הדין לעבודה, וגם אם תנסה לקדם חקיקה, לצורך העניין חקיקה, בסוף יכולה להיות מיושמת רק על ידי פניות לבתי הדין לעבודה. אז בסוף אתה נתקע מול בית הדין לעבודה, או לחכות שמשרד התמ"ת יבוא ויחוף בעצמו. עכשיו, משרד התמ"ת לא אוכף את חוקי העבודה, או אוכף ברמה שהיא באמת מגוחכת את זה, כולנו יודעים את המספרים, 18 פקחים על כמעט 3 מיליון עובדים ברחבי הארץ, זה מספרים שהם מגוחכים. ובתי הדין לעבודה עד היום היו באמת הכלי היותר חזק לאכיפת זכויות עובדים בשכר נמוך, אבל כאן יש המון בעיות, כאן יש בעיה שהעובד צריך לשלם שכר טרחה בשביל לתבוע, והעובד נורא פוחד ולרוב הוא יתבע רק אחרי סיום יחסי עובד מעביד. ואז אתה אומר, איפה כאן האכיפה? האכיפה אמורה להיות על כל העובדים, לא על עובד אחד שעושה את זה ורק בדיעבד אחרי שהוא עוזב את מקום העבודה ורק לעצמו. זאת אומרת, ההפרות היו כלפי, בענפים שיש שם הפרות שיטתיות, שעליהם אנחנו מדברים בעיקר, בקרב עובדים בשכר נמוך, ההפרות הן שיטתיות, כמעט כלפי כולם. אז בא עובד, תובע, רק אחרי סיום יחסי עובד מעביד, ורק לגבי עצמו. אז, וגם הוא, ספק רב אם הוא יתבע, כי שוב יש לו נושא של שכר טרחה, של עורכי דין, וכמובן הקושי הרעייתי. קשה לתבוע, צריך סבלנות, צריך אורך רוח, צריך הרבה אנרגיות, צריך לשמור ראיות באופן קפדני לאורך שנים. הכלי הזה, עם כל הכבוד, כבודו במקום המונח, הוא לא מספיק בשביל באמת לאכוף את, ולממש ולנסות גם לשפר את זכויות העובדים בשוק השכר נמוך בשוק העבודה. ולכן אמרנו, הכלי של התארגנות חייב לעבור פיתוח משמעותי. טוב. כדי להתחיל להיכנס לתוך המושגים ולתוך ההרצאה התוכנית, אני לא אפרט עכשיו על כל הפרויקט, למרות שלדעתי זה כשלעצמו מעניין, אבל יש איזה סילבוס שאני מחויב עליו בערך ככה, תכף נדבר גם על הסילבוס, צריך לחשוב גם על זה, אבל בגדול אני ככה, בנקודות, באיזה 10 נקודות נורא קצרות, אני אגיד ש... הפרויקט הזה, לדעתי המאוד משוחדת ולא אובייקטיבית, הוא מאוד מאוד מצליח. הוא התחלנו עם ועדי המאבטחים, באמת ממצב צחיח לחלוטין, שאין התארגנויות עובדים לא מאורגנים, התחילו ועדי המאבטחים בעצם להקים ועדים ראשונים בארץ של עובדי קבלן, שממש ביצוע אכיפה של זכויות עובדים, פאר אקסלנס, והיום כעבור שנתיים אנחנו יכולים להגיד, ועדים האלה שכוללים בין 60 ל-90 עובדים כל ועד, באמצעים ארגוניים, הגיעו לאכוף באופן מלא את הזכויות שלהם. זאת אומרת, כל העובדים קיבלו את רוב הזכויות שלהם, שלא שומרו להם גם שנים אחורה, נדבר על סכומים של מאות אלפי שקלים שהוחזרו בצ'קים, בלי להגיש אף תביעה אחת לבית הדין לעבודה, בלי לחכות שיחסי העבודה יסתיימו, וכשהם דואגים לכולם ולא רק למישהו אחד שדואג לעצמו. אז מבחינתנו הנושא הזה של אכיפה, הוא הוכח בצורה, כלומר, התארגנות ככלי אכיפה, הוכחה בצורה מאוד משמעותית. כמובן שזה תלוי בהמון גורמים, היכולת באמת להצליח וסיפורת לא היה בהרבה מאוד גורמים, אבל יש את הפוטנציאל. הכלי הזה הוא טוב ואפשרי וכנראה לדעתי יותר טוב מהכלים האחרים, למרות הרבה סיכונים שקיימים בו, ואולי נדבר עליהם טיפה בהקשר לדיון על השביטה. מעבר לזה, ועדים נוספים התחילו ונציגיות התחילו לקום, שהם לא קשורו דווקא לאכיפת זכויות עובדים, גם לאכיפה, אבל גם לניסיון להשיג מעבר לזכויות, כן, ממש חם, מעבר לזכויות שמוקנות כבר לפי חוק וצווי הרחבה. אנחנו מדברים על המאבק של עובדי המחסן הלוגיסטי בקסטרו, שבסופו של דבר לא הסכימו לנהל איתם משא ומתן קיבוצי, אבל כל המאבק הציבורי שהיה בעקבות זה הוביל לזה שהמעסיק, כביכול, בלי שום קשר להתארגנות, הוסיף להם, העלה את השכר לרוב העובדים ב-10%, והוסיף להם עוד כהנה וכהנה דרישות בנושא ימי חופשה ועניינים אחרים, דרישות שלמעשה היוו את הדרישות העיקריות שלהם במאבק. וזה שוב, בלי תביעות וכו', וזה משהו שהוא כבר מעבר לאכיפה. אנחנו רואים על מאבק ה-Coffee to Go, ליד אוניברסיטת תל אביב, שבעצם המאבק היחיד במסגרת ההתארגנויות החדשות,
בנוסף בעצם לקופי בין, שדרשו דרישות משמעותיות, בעיקר בנושא הטיפים, מעבר למה שהדין, שהחוק חייב. לא קיבלו, קיבלו את רוב מבוקשם, אבל חוץ ממה שמעבר לחוק, ופתחו בצעדים ארגונים, פתחו בשביתה מלאה, השביתו את הסניף במשך 13 ימים באופן מלא, והתנהל מסע ומתן בעקבות זה, וגם לפני זה, בסופו של דבר קיבלו בעקבות השביתה את רוב הזכויות שהם דרשו. כמובן, זה דווקא נדבר שנגיע לנושא של השביתה. מה שכאן, מה ששם היה מאוד מאוד חזק, זה לא רק עצם השביתה וההובלה שלה על ידי העובדים, אלא זה שיתוף הפעולה של הקהילה. זאת אומרת, הקהילה המקומית, סטודנטים, ארגוני סגל, שהייתה מסביב, שיתפה עם זה פעולה באופן מלא, וזה מה שגרם בעצם לחרם הצרכנים המשמעותי שהביא להיענות בלית ברירה של המעסיק. אנחנו מדברים על התארגנויות במקומות יותר גדולים, כמו עיתונאי הארץ, שמאוגדים בקבוצה של כ-400 איש ממקצועות שונים. אנחנו מדברים היום על התארגנות של האוניברסיטה הפתוחה, סגל ההוראה באוניברסיטה הפתוחה, שכולל בסך הכל כ-1,200 איש, שמתארגנים מאוד יפה, ועוד ועדי מבטחים נוספים, ועוד ועדים בלחם ארז בחיפה, ועוד מקומות שלא נתחיל לפרט עכשיו את הכל. אבל באמת רואים כאן, לדעתי, איזשהו סוג של גל של התארגנויות עובדים, שככה מאז לפני שנתיים התחיל להתפשט, וכן אפשר לדבר על מגמה. חלק מכל הסיפור הזה היה בנייה של ארגון עובדים חדש, נקרא כוח לעובדים, שספי כאן ציין. בעצם ניסיון לבוא, אם דיברתי על הקליניקה, ניסיון לבוא ולהציב על פני השטח משהו שהוא לא רק הישג, נגיד, ברמה האיכותית או המקצועית, זאת אומרת, לבוא ולהגיד, ניתן כמודל לקיים התארגנות עובדים בלתי מאורגנים בשנת 2007-2008 ולהצליח, והנה כך וכך וכך עושים את זה, אלא זה בא ואומר, אני רוצה לעשות תרומה שהיא גם כמותית. זאת אומרת, לשכפל את ההצלחות האלה, להביא עוד ועוד קבוצות כאלו וליצור בסיס לוגיסטי, תשתית לוגיסטית וארגונית בשביל זה. ואם מדברים על ההסתדרות, אז זה באותה מידה. זאת אומרת, זה לא רק לבוא ולהגיד, להציב כאילו מול ההסתדרות איזושהי מראה של אתגר מקצועי, להציב מולה גם אתגר שהוא כמותי ממש, שהוא פוליטי במובן הזה. זאת אומרת, הוא גם כמות מספרית. על מנת שתבוא ותעשה באמת התפקיד שלה יותר טוב, של לארגן עובדים בלתי מאורגנים. וגם זה אני חייב לומר שבעקבות כל הגל שעליו דיברתי, בהחלט, אנחנו בהחלט רואים בזה שיפור. ההסתדרות נכנסת למקומות עבודה שהיא לא הייתה נכנסת בעבר, אפילו אם אפשר לדבר על המאבק המפורסם של הקופי בין, אז עם כל הכבוד לזה שנחתם בסופו של דבר כביכול הסדר קיבוצי על 300 איש, אנחנו לא יודעים מה קורה עם ה-300 איש האלו היום, אנחנו יודעים מזה שמי שבאמת התארגן זה סניף. זה סניף אחד באבן גבירול, שהיו בו 18 עובדים, וחתמו עליו סך הכל, חתמו על ההצטרפות סך הכל 11 עובדים. זאת אומרת, ההסתדרות נכנסה למקום עבודה שיש בו 11 עובדים שחתמו על טופס. זה משהו שמהיכרותנו העמוקה עם ההסתדרות, עד לשנתיים האחרונות היא לא הייתה עושה בחיים, זה פשוט לא היה מעניין אותה. והכניסה שלה לזה מוכיחה שהיא מבינה שזה יותר ויותר חשוב. היא כבר מדברים, עושים קולות בשנה האחרונה, שההסתדרות עושה קולות על הקמת מחלקה מיוחדת להתארגנות עובדים, שזה מזכיר לי משהו שמישהו אמר לי פעם, שבנעמת הולכים להקים את המחלקה למעמד האישה. עצם זה שרוצים להקים מחלקה להתארגנות עובדים, אתה אומר לך, כנראה שמשהו היה חסר באמת, אם זה באמת ארגון עובדים. אבל יש התקדמות, אבל עדיין כל התחום הזה הוא מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, אנחנו כאן מדברים על כל ההסתדרות, אבל צריך לזכור שהמראה, התמונה הכללית יותר היא של כוח מיקוח הולך ופוחת של מעמד העובדים, של הפרטות הולכות ומתרחבות, של יותר ויותר עובדי קבלן וכוח אדם במשק, של יכולת פוחתת והולכת להתפרנס בכבוד מעבודה, גם במשרה מלאה, להתקיים בכבוד, סליחה, מעבודה, גם במשרה מלאה. ולכן המאזן הזה, בגדול המאזן הזה של ניקח איזשהו איזון שאמור להיות בין ההון לבין העבודה, ההון
במדינה הולך וצובר כוח עודף בהרבה על מעמד העובדים, ובמובן הזה אנחנו הולכים לכיוון לא טוב. ומה שאנחנו מנסים לעשות כאן, ואולי גם הסתדרות לאחרונה, זה לנסות איכשהו לעצור את התהליך הזה ולשים כמה גלגלים ומכשולים בדרך, כאילו בתמונה המאוד כוללת. אבל האמונה היא שצריך להיות אופטימיים, וכל הצלחה בכל מקום אחד קטן, ובעוד כמה מקומות, ובעוד ענף, ובעוד תחום, תוביל לעבודה מאורגנת בהיקף יותר גדול. זאת התקווה לפחות. זהו, זה איזשהו מבוא ככה כללי על הסיפור, ומאיפה אני בא, ובהקשר הזה, כמובן שכל התקוות שלנו לפחות הן תמונות בתוך ארגון כוח לעובדים, זאת אומרת שהארגון כן יגדל ו... יעצים את עצמו מבחינת היקף החברים והיקף היכולת לפעול. עכשיו, על מה אנחנו רוצים לדבר באופן ספציפי. אז האמת שבדרך כלל אני עברתי בקורס הזה וגם במקומות אחרים את השיעור הכי מעניין לדעתי, שזה איך מקימים ועד עובדים. זה הדבר הכי חשוב. וזה בדיוק מה שהצלחנו לפתח בעצם, אצלנו בקליניקה בשנתיים האחרונות, וזה לדעתי זה מה שיש עליו זכויות יוצרים. זאת אומרת, זה באמת הדבר המעניין, שגם ההסתדרות, כשאנחנו עבדנו עם ה-Coffee to go, פשוט נפגשה איתנו בשביל לשבת, ובין היתר פשוט לשמוע מה אנחנו עושים. ואחרי זה חלק מהדברים לקחה לקופי בין. זאת אומרת, זה דברים שהם לכאורה נורא פשוטים. מה זה בעיה להתארגן ביחד ולפעול? אבל לא, יש המון בעיות ויש המון קשיים. אז בדרך כלל אני מעביר את זה, אבל ראיתי בסילבוס שאסף מנור מעביר את זה שבוע הבא, אז אני אשתדל להשאיר לו את המקום, ואולי פה ושם נדבר על זה קצת, ונסה להתמקד במה שנדמה לי שחשוב בשביל המשך הקורס, זה שני דברים בעצם. אחד, מושגי יסוד במשפט העבודה הקיבוצי. אם באמת לא עברתם על זה עוד כמו שצריך, אז אני אעבור על זה. לדעתי, ככה, ממה ששמעתי, חלק מהאנשים שיושבים כאן יודעים כבר את הדברים, או קצת, אז אם אני חוזר עצמי וזה מיותר, או אתם יודעים כבר, אז פשוט תגידו לי, ואני אעבור הלאה. ואם לא, אז אני... כן, בקורס. אז זה דבר אחד. ודבר שני, יותר על זכות השביתה, מה היא כוללת, איפה היא מעוגנת, איזה דברים טובים היא מאפשרת ואיזה מגבלות לעומת זה יש לנו בזכות השביתה ומה אנחנו יכולים לעשות איתם, וקצת על אולי דברים יותר פרקטיים הרמה של השביתה, כי ראיתי זה מה שכתוב לי בקורס בסילבוס. טוב, אז נתחיל ואחרי זה כמובן נוכל פשוט לדון על כל שאלה שיש לכם צור דיון. אז נתחיל עם מושגי יסוד בתחום משפט העבודה הקיבוצי. אני חייב לומר שגם כאן, ההגדרה שלי את המושגי יסוד יכול להיות שהיא שונה מהגדרה שהייתה בה, שבוא נגיד, משפט העבודה הקלאסי, שהיה בה עורך דין ממשרד עורכי דין, שמתעסק בעניינים האלה, ומרצה לכם, אני מציג את הדברים טיפה אחרת, לא בשונה מהחוק, כמובן, לא בסתירה לחוק, אבל תוך פרשנות, שאני חושב שהיא הפרשנות הנכונה, כדי לממש באמת את זכות ההתארגנות. ארגון עובדים. מה זה ארגון עובדים? מה זה ועד עובדים? ומה זה נציגות עובדים? יש כל הזמן את המושגים האלה נשמעים, האם יש הבדל ביניהם? אז כן, יש הבדל ביניהם. בואו נתחיל מארגון עובדים. ארגון עובדים זה בעצם הישות העליונה ביותר מבחינת משפט העבודה הקיבוצי בישראל, בנושא התארגנות עובדים. ארגון עובדים, אם ניקח כדוגמאות, כי מזה אפשר להבין הכי טוב, זה ההסתדרות הכללית וההסתדרות הלאומית. ההסתדרות הכללית הוקמה ב-1920, הכללית ב-1934. אלו ארגוני עובדים כלליים. מאז 34 לא הוקם אף ארגון עובדים כללי, חוץ מכוח לעובדים שבעצם הוקם לאחרונה. ויש לנו ארגוני עובדים פרופסיונליים בתחומים ספציפיים, שזה ארגון המורים העל יסודיים, הסתדרות המורים, הר"י, הסתדרות הרפואית בישראל, איגוד הארצי של עיתונאי ישראל, שהוא קצת נרדם למשך 20 שנה, ולאחרונה הערנו אותו
במסגרת ההתארגנות של הארץ, אבל גם נחשב כארגון עובדים. ארגוני הסגל האקדמי באוניברסיטאות השונות, הבכיר ובנפרד הזוטר, כאשר בכל אוניברסיטה ואוניברסיטה בנפרד זה ארגון עובדים. נפרד, ממש. הוכר ככזה. אז אלו ארגוני העובדים. ארגון העובדים לא ניתן מעמד הבחורה במשפט העבודה הקיבוצי. הוא הגוף היחיד שמוסמך לחתום על הסכם קיבוצי. אף ישות אחרת לא כיום לא מוסמכת לחתום על הסכם קיבוצי. הוא הגוף שלפי חוק הגנת השכר עבורו יכול המעסיק לנקות דמי חבר לארגון עובדים. כן. המעסיק רשאי לגבות, והוא בפועל יעשה את זה אם הארגון עובדים מבקש או דורש ממנו לעשות את זה. המעסיק לא אמור להיות מעורב בזה, וגם הגישה למשל שלנו בכוח לעובדים באה ואומרת, בוא נשים בכלל את המעסיק בחוץ. אנחנו לא רוצים שיהיה מעורב, ידע, לא ידע, ייכנס לתלוש שכר של העובדים. העובד ישלם באופן ישיר מכיסו דמי חבר. כמובן שיש לזה חסרונות, כי אין מה לעשות דרך הניקוי, דרך המעסיק, הרבה יותר קל, הרבה יותר מיידי, הרבה יותר אוטומטי, הרבה יותר פשוט, לא צריך כל פעם להוציא, לחתום, לשלוח. אבל זאת אפשרות שקיימת, וקיימת רק עבור ארגון עובדים. ארגון עובדים מטבע הדברים אמור להיות גוף שיש לו יכולות כספיות, לוגיסטיות, גבוהות יותר מלישויות אחרות, בעצם מוועד עובדים ונציגות עובדים. בסוף אני אגיע להגדרות של איך אפשר להכיר או מה הקריטריונים להכרה בארגון עובדים, אבל כרגע רק להבחין בזה. אמרנו, ארגון עובדים זה הישות העליונה, הוא מוסמך לחתום הסכם קיבוצי, הסכם קיבוצי, דיברנו על דוגמאות. ועד עובדים. ועד עובדים הוא הגוף, שאומרים ועד עובדים, הכוונה היא לגוף מקומי מטעם ארגון העובדים. זאת אומרת, שפועל כזרוע שלוחו, זרוע ארוכה של ארגון העובדים במקום העבודה הספציפי. והדבר השלישי זה נציגות עובדים. נציגות עובדים היא התארגנות, היא גוף שנוסד על ידי התארגנות עובדים מקומית, שלא שייכת לארגון עובדים. אוקיי? וזה ההבדל בין ועד לנציגות. כמובן שבשיח הכללי והציבורי, כמובן מערבבים את הכל, נציגות ועד, אין איזה... יקראו לכל אחד ממה שהגדרתי, יקראו גם הפוך, אבל לפי משפט העבודה הקיבוצי ואיך שאני מפרש אותו, אלו ההבדלים. כאשר מה שחשוב לדעת, שנציגות עובדים מוסמכת על פי חוק, לפי חוק יישוב סכסוכי העבודה, להכריז על סכסוך העבודה ולשבות. וזאת, אם היא מוכיחה שהיא מייצגת, מעל מחצית העובדים נשוא הסכסוך. נציגות עובדים. ועד יכול לעשות זה בהתאם למה שיגיד הארגון. נכון, להיום אנחנו מכירים בעיקר ארגון אחד, שזה הסתדרות. בהסתדרות, הוועדים פועלים על פי תקנון ועדי עובדים בהסתדרות, שקובע סמכויות כאלו ואחרות לוועדים, גם לפי חוקת הסתדרות. שני הגופים האלה אומרים שלמשל, ועד לבד לא יכול להחליט על סכסוך עבודה. סכסוך עבודה חייב להיות מאושר דרך... המרחב, מה שלשעבר, המרחב האזורי, לשעבר מועצת הפועלים, והרבה פעמים גם על ידי דרגים גבוהים יותר. נכון. כן, תזכיר לי, כשאני אדבר על מגבלות על שביתה בשירות הציבורי, אז צריך להתייחס לנקודה הזאת שהזכרת עכשיו. אבל בעיקרון זה נכון, כן. יש איזשהו מסע ומתן בין ועד העובדים לארגון העובדים כדי שהוועד יצבור יותר זכויות או יכולות, ואז יש ועדים עם יכולות מסוימות וועדים אחרים עם יכולות אחרות. לדוגמה, ועד חברת החשמל יש לו יותר כוח מאשר ועד אחר שלא במסע ומתן עם ארגון העובדים? התשובה היא כן, אבל זה מסע ומתן שהוא פוליטי
באופיו. זאת אומרת, זה פשוט עניין של כוח. עד כמה אתם נותנים לנו כוח לפעול, שלכאורה, אתם נראים תמיד, ברקע קיים האפשרות שאם יש לי ועד נורא נורא גדול, עם הרבה כוח וכבר כסף, קופת ועד שכבר, שהעובדים לא משלמים רק את הדמי חבר לארגון עובדים, אלא גם דמי ועד, לוועד המקומי, וכבר מהדמי ועד האלו, יש לי המון כסף שאני מסוגל לתפעל דברים לבד, ואם אתה, את ההסתדרות, לא תאשרי לי כך וכך דברים, אני אפרוש. זה בעצם כביכול הכוח העיקרי, ואין ספק שבפועל היום, אותם ועדים גדולים, שם ההסתדרות כמעט לא מעורבת. זאת אומרת, היא מעורבת ברמה של אישורים פורמליים, אבל, או אם יש ויכוח על איזה מהלך מאוד עקרוני גדול, אז זה כמובן שתהיה לה זכות וטו, אבל בפועל הם מנוהלים באופן שוטף לבד, אבל זה באמת נקודות יחסית בודדות שצברו הרבה הרבה מאוד כוח, כמעט כמו ארגוני עובדים עצמאיים. אז אמרנו, נציגות עובדים מוסמכת להכריז על סכסוך עבודה ולפתוח בשביתה, זה לא נעשה. למעשה עד מקרה ה-Coffee to go זה לא נעשה בארץ מעולם. אנחנו שהתחלנו את הפרויקט, למעשה לא היינו מתחילים את הפרויקט התארגנות עובדים בקליניקה בלי הסעיף האחד הקטן הזה, סעיף 3 לחוק יישוב סכסוכי עבודה, שככה לשמחתנו מישהו אי שם בשנות ה-50 כשחוקקו את החוק ב-1957 דאג באמת דאג לזכות ההתארגנות, דאג לזה שבעיקרון גם בלי ארגון עובדים נציגות תוכלל להכריז סכסוך עבודה, ואת זה לקחנו, את זה פשוט לקחנו כעבור 40 שנה או כמה שזה, והתחלנו ליישם. אז אמרנו ארגון עובדים, בשונה מוועד עובדים, בשונה מנציגות עובדים. הסכם קיבוצי, הסכם קיבוצי הוא הסכם בין מעביד או ארגון מעבידים, לבין ארגון עובדים. אמרנו רק ארגון עובדים יכול להיות חתום על הסכם קיבוצי. הסכם קיבוצי הוא תקף על בסיס רישום. זאת אומרת, יש ממש אגף ליחסי עבודה במשרד התמ"ת שמגישים, ברגע שנחתם הסכם קיבוצי, שולחים אותו לרישום, והוא נרשם, מקבל מספר, ואז בעצם הוא תקף. אז זהו, זה פחות, לפי הבנתנו זה פחות או יותר חותמת גומי, זאת אומרת אין באמת אישור מהותי, הוא לא בודק מבחינה מהותית את ההסכם, הוא פשוט נותן לו מספר ומאשר, אז אין כאן באמת סמכות מהותית. אני רגע חוזר אחורה לגבי ארגון עובדים, חשוב לומר עוד דבר, מעבר להגדרה של ארגון עובדים, שאלה היא מה זה ארגון עובדים יציג, זה המושג שמדברים עליו הרבה, ארגון עובדים יציג, הוא ארגון שמעל שליש, או לצורך העניין, ארגון עובדים יציג במקום מסוים, הוא ארגון שמעל שליש מעובדי אותו מקום חברים בו. אוקיי? זה ארגון עובדים יציג, אז בעצם תשימו לב להבדל כאן בין שליש כאשר מדובר בארגון עובדים, כשמדובר בנציגות עובדים, זה מעל 50%, זאת אומרת מעל חצי. זאת אומרת, יש בפירוש העדפה של משפט העבודה הקיבוצי לפעולה באמצעות ארגון עובדים, ואני חושב שיש לזה היגיון. הסכם קיבוצי, הרעיון של הסכם קיבוצי הוא שהוא בעל מעמד חזק בהרבה מהסכם סתם. ארגון עובדים מציגו תחת ארגון עובדים... לא, זה אותו ארגון עובדים, אבל שהוא יכול להיות יציג או לא יציג בכל מקום עבודה. יש ארגון עובדים זה ארגון עובדים, אוקיי, לצורך העניין, ברגע ש... אני יודע, ברגע שמוכח שכוח לעובדים הוא ארגון עובדים, אז אוקיי, הוא ארגון עובדים. אף אחד לא יגיד, אחרי האישור, שהוא לא ארגון עובדים. אבל השאלה, שאלה נפרדת היא, האם הוא ארגון עובדים יציג במקום X או במקום Y, מקום אחר. רק ברגע שארגון עובדים יציג, יש לו את האפשרות לחתום על הסכם קיבוצי. במקום יש לו את האפשרות בעצם לייצג באופן כארגון עובדים את את העובדים, להכריז על שביתה, להכריז על סכסוך עבודה, להכריז על שביתה. אמר אם שליש מהעובדים נמצאים בהסתדרות, אז הם יכולים להיות ארגון עובדים יציג? הסתדרות יהיה 40 עובדים יציג במקום העבודה מסוימת. בדיוק. אוקיי. מה האופציה השנייה, שכאילו, בזה ששליש הוא לא...
אם אין שליש, אז אין שם, אין במקום ארגון עובדים יציג. או בוא נגיד ככה, זאת אומרת, ההגדרה של ארגון עובדים יציג הוא ארגון העובדים שיש לו הכי הרבה, במקום העבודה יש לו הכי הרבה חברים אצלו, ולפחות שליש, לא פחות משליש, אוקיי? עוד על הסכם קיבוצי, זהו, אז התחלנו להגיד שהתוקף שלו הוא רב יותר, מדמים את זה לחוק למעשה, משום שהסכם קיבוצי ברגע שהוא נחתם, מדברים על, מחלקים את ההוראות שבו להוראות אובליגטוריות והוראות אישיות נורמטיביות. אישיות נורמטיביות זה הוראות שעוסקות בתנאי השכר והעבודה של כל עובד ועובד. הוראות אובליגטוריות זה הוראות שיותר קיימות בין ארגון העובדים כארגון עובדים לבין המעסיק, כל מיני עניינים של שקט תעשייתי, מנגנונים כאלו או אחרים ליחסים בין הצדדים. אלו הוראות אובליגטוריות. לגבי ההוראות האישיות, הנורמטיביות, של כאמור של תנאי שכר ועבודה, ההוראות האלה הופכות להיות חלק מחוזה העבודה של כל עובד ועובד באופן אישי. כאילו דובר בחוק. ככה הלכה לגבי חוק. אומר חוק, גם אם התחלת לעבוד במקום עבודה, והמעסיק לא כתב לך את כל, או לא אמר לך שכל הזכויות לפי חוק אתה זכאי להם, מכלל, מה שנקרא, מעצם, מטבע הדברים, הם חלק מחוזה העבודה שלך. אז כך גם לגבי הסכם קיבוצי, ההוראות האישיות בהסכם קיבוצי הם חלק מחוזה העבודה של כל עובד ועובד, לכן המעמד הוא דומה לזה של חוק. גם אם פג, למשל, נסתיים התוקף של ההסכם הקיבוצי, הזכויות האישיות הנורמטיביות נשארות בתוקף. ככה, הסכם קיבוצי יש הרבה יותר כוח מדברים אחרים. למשל שקט תעשייתי, זאת אומרת התחייבות של ארגון העובדים שלא לשבות או לחסוך סכסוך עבודה בעניינים המנויים בהסכם למשך תקופה X. הוראות על מנגנון פיטורים, זה אומרים שזה הוראה מעורבת, זה הוראה גם נורמטיבית וגם אובליגטורית. זאת אומרת, אומר איך מפטרים עובד, אז זה גם משליך כאילו לזכויות של העובד עצמו, וזה גם קשור לאופן התפקוד של ארגון העובדים. אז זה הסכם קיבוצי באופן כללי. יש שני סוגים של הסכם קיבוצי, אחד הסכם קיבוצי מיוחד והסכם קיבוצי כללי. הסכם קיבוצי מיוחד הוא הסכם שחל על מקום עבודה ספציפי, הסכם מקומי בעצם למפעל מסוים. הסכם קיבוצי כללי הוא הסכם שחל על ענף, על ענף שלם מסוים, תחום עבודה שלם מסוים, על אזור גיאוגרפי שלם מסוים, או על כלל המשק. כן, רק עוד לחזק את הנושא של העוצמה של ההסכם הקיבוצי, כמו שעל חוקי המגן עובד לא יכול לוותר, גם אם הוא רוצה. זאת אומרת, אם אני כעובד חותם על, שאני מבדר, מתפשר על כל מיני דברים ביחס לחוקים, זה לא תקף. גם אם חתבתי על זה מרצוני החופשי וכו'. אותו דבר חל גם על זכויות מכוח הסכם קיבוצי, עובד לא יכול לוותר עליהם. ארגון עובדים יציג בענף, או ארגון שיש לו הכי הרבה, למעשה ההגדרה הקודמת, שאמרתי של ארגון עובדים יציג, הוא הגדרה של ארגון עובדים יציג לצורך הסכם קיבוצי מיוחד. אוקיי? ההגדרה של ארגון עובדים יציג לצורך הסכם קיבוצי כללי אומרת ארגון שבידו מרב חברים המאורגנים בלי התנאי של השליש. אוקיי? זאת אומרת, אותה הגדרה ראשונה שיש לו הכי הרבה חברים, אבל בלי התנאי של השליש. עכשיו שימו לב מה זה אומר. בדיוק, זה אומר שמיעוט יכול לכפות את עצמו על רוב עצום. עכשיו, מצד אחד אפשר לזעוק בשם העקרונות הליברליים שזה לא בסדר, מצד שני, מה? נכון, שליש זה כמות, כן, יותר משמעותית, וזה גם מקום קטן. זאת אומרת, וכאן יש, אבל סך הכל צריך לראות את ההוראה הזאת בחיוב, כי היא מאפשרת בעצם באופן די קל להכיל זכויות שההנחה היא שהן יהיו ראויות עבור ציבור רחב מאוד של עובדים. אז עד כאן לגבי הסכם קיבוצי. צו הרחבה. צו הרחבה הוא צו שיכול להוציא שר התמ"ת, ושבו הוא יכול להרחיב הוראות של הסכם קיבוצי כללי.
רק של כללי. כלומר, להגיד בצו, ההסכם הקיבוצי הכללי, צהל בתחום השמירה, נראה לי מצוין, ראוי, אני מרחיב את ההוראות שלו על כלל תחום ההבטחה בארץ, כל עובדי ההבטחה בארץ. כלומר, אם במקור ההסכם הקיבוצי נחתם עם מספר מצומצם יחסית של חברות, של מעסיקים או של ארגוני מעסיקים, ולא חל על כולם, בצו הרחבה הוא בעצם מרחיב את זה על כל הענף. זה לגבי צו הרחבה. גם צו הרחבה הוא יש לו מעמד של, של חוק, נכלל בחוזה עבודה של כל עובד בעובד, אי אפשר לוותר על הזכויות מכוחו. היה, אבל מעניין כאילו למה החשד בגלל הפסיביות שלה? לא, כי זה לא משרד העבודה, זה משרד התעשייה, המשרד מחזיק את כל התעשייה. בתעסוקה, כן. לא, אז יש תווי הרחבה, כמובן יש את הישנים משנות ה-70, שזה שמירה, ניקיון ועוד הרבה תחומים, תובלה, קולנוע וכו'. היה צו הרחבה ידוע בשנת 2004, שהרחיב את ההסכם הקיבוצי הכללי לגבי ענף כוח האדם במגזר העסקי. זאת אומרת, יש הבחנה בין כוח האדם במגזר הציבורי לבין כוח האדם במגזר העסקי. בציבורי חלות הוראת השוואת התנאים מכוח חוק חברות כוח אדם. בעסקי, לא חל הוראת השוואת תנאים, אלא חלים פשוט תנאים מסוימים שנקבעו בהסכם הכללי, שעליו הוצא צו הרחבה, שחל על כל עובדי כוח האדם במגזר העסקי. הצו הפנסיוני, האחרון בעצם, חוק הפנסיה החדש, מה שאומרים, זה בעצם לא חוק, אלא זה צו הרחבה שהוא חל על כל העובדים במשק, שלא נהנים מהסדר מיטיב, שהוא הסדר שהוא יותר טוב ממה שקובע הצו. בהקשר זה, אגב, צריך לומר שגם הצו של הכוח אדם, זאת אומרת, גם ההסכם הקיבוצי הכללי שנחתם בענף הכוח אדם וגם ההסכם הקיבוצי הכללי שנחתם בענף הפנסיה כרגע, נחתמו מראש בהתניה שהם ייכנסו לתוקף רק אם יוצא עליהם צו הרחבה. זאת אומרת, מראש זה היה מן עסקת חבילה כזאת, יחד עם התמ"ת, שברור שיוצא עליהם צו הרחבה, ואם לא יוצא, זה לא ייכנס לתוקף. הפנסיה זה היה של להחליף הצעת חוק שעומדה בדרך, אפילו הייתה יותר טובה. כן, אז זה הטענות. דווקא אחרי שאני התעמקתי בזה יותר, שזה לא לגמרי ככה. לא כל כך בטוח, אבל אין ספק שיש פגמים קשים בהסכם ובעקבות זה בצו הרחבה, בעיקר בכל הנוגע להיקף ההפרשות, שהיקף ההפרשות הוא מאוד מאוד נמוך, בוודאי בחמש שנים הראשונות, 2.5%, לעומת 17.5% שאמורים ליהנות ממנו עובדי הניקיון והשמירה עוד משנת 1972. זה אגב בצו הרחבה. סכסוך עבודה. סכסוך עבודה הוא אקט בעצם שעליו מכריז ארגון העובדים או הנציגות עובדים. הצהרה שנשלחת גם למעסיק וגם למשרד התמ"ת, אגף יחסי עבודה. כאשר מטרת המשלוח היא שונה בשני המקרים, למעסיק זה בא בעצם לתת לו איזשהו סוג של התראה. דע לך, אני רואה בזה, אני מכריז כאן שיש סכסוך, כי אתה, א', ב' וג', אתה לא בא ופותר, ונותן לו צ'אנס לנסות לתקן את הדברים לפני שיפתחו צעדים ארגוניים. מול התמ"ת, זה, האמת שזה איזשהו שארית משנות ה-50, שבכלל כל החוק הזה של חוק יישוב סכסוכי עבודה, כשמו כן הוא חוק יישוב סכסוכי עבודה, נועד ליצור מנגנון ליישב סכסוכי עבודה. הוא בנה שם את התמ"ת כגוף שמיד איך שמוכרז סכסוך עבודה, הוא נכנס כגורם מאוד מאוד דומיננטי ומיישב בין הצדדים. בפועל הוא היה גוף מאוד חלש, ובעיקר בכל השנים האחרונות, אין לו דומיננטיות כזו גדולה ביישוב סכסוכי עבודה, אבל הוא, כן, ככה מנסה בזמן האחרון, גם עם התעוררות העבודה המאורגנת, להיכנס לסיפור הזה, בין היתר, למשל, ב-Coffee to Go, הם היו בשלבים הסופיים, התמ"ת הוא זה שתיווך, זה נקרא בעצם תיווך, בשונה מגישור. וגם היום, כל סכסוך עבודה שאנחנו מכריזים, מיד התמ"ת מתקשר אלינו, רוצים כל דבר שצריך, אנחנו יכולים לעזור, לתווך, מנסים כן להחיות את מלאות החוק.
לגבי סכסוך עבודה, בעצם, טוב, אני אחזור לסכסוך עבודה שנדבר על, על השביטה. הצדדים לסכסוך עבודה, הצדדים לסכסוך עבודה, בעצם דיברנו על זה, זה ארגון עובדים, ובהיעדר ארגון עובדים, נציגות העובדים שמחצית מהעובדים, למעלה ממחצית העובדים, הסמיכו אותה לצורך העניין. מושג הבא, ואולי הכי חמקמק וקשה בכל הסיפור הזה, נקרא יחידת מיקוח. יחידת המיקוח. יחידת המיקוח היא אותה קבוצת עובדים שלגביה יחתם ההסכם הקיבוצי, שלגביה ינוהל המסע ומתן, שמתוכה נספור את השליש כדי לדעת אם יש עם ארגון העובדים שטוענים לו ארגון עובדים יציג, שמתוכה נספור את החצי כדי לדעת אם יש תמיכה ביכולת להכריז על סכסוך עבודה כנציגות עובדים. היא בעצם הצד לסכסוך. כלומר, מי שמייצג, מי שמיוצג על ידי הצד לסכסוך. עכשיו, לכאורה זה נורא פשוט, אבל זה נורא מסובך, כי עולות כאן המון המון שאלות, כמעט בכל מקרה ומקרה, מהי יחידת המיקוח? ודוגמאות הן אין סוף, אם ניקח את, למשל, התארגנות בעיתון הארץ, טענו שההתארגנות היא של עיתונאים. כשעיתונאים, לטענתנו, הם כל מיני מקצועות שעוסקים בהפקת החומר העיתונאי, התוכן העיתונאי, סליחה, הפקת התוכן העיתונאי. אומר, כתבים, מתרגמים, עורכים, משכתבים, גרפיקאים, ואפילו צלמים. אוקיי? זאת התיאוריה שלנו שתומך בארגון העובדים, ארגון האיגוד הארצי של עיתונאי ישראל, שאומר, אני איגוד עיתונאים, אני אגיד מי זה עיתונאי. לאורך כל הדרך חששנו שההגדרה של צד השני של המעסיק מבחינתו תהיה שונה. מה פתאום גרפיקאים מבפנים? מה פתאום משכתבים מבפנים? עיתונאים זה כתבים, לצורך העניין, אולי כתבים ועורכים. עכשיו, ספציפית זה בסוף לא קרה, אבל זה משהו שקורה כל הזמן. חלק מהעובדים הם פרילנסרים, וחלק לא. האם הפרילנסרים הם בתוך יחידת המיקוח או לא בתוך יחידת המיקוח? האם יש רלוונטיות לשאלה אם עיקר עבודתם מבוצעת באותו מקום עבודה, והם באמת עובדים שם כל הזמן, אבל כפרילנסרים, או שהם עובדים בעשר מקומות שונים. לא צריכים להיות יחסי עובד מעביד כדי להיות בתוך יחידת המיקוח? אוקיי, זאת, זה נכון, ואני מדבר על בסוף את הפרילנסרים, אבל זה כן נושא שעולה ומתלבטים לגביו. בקופי טו גו, יש לי מלצרים, וברמנים, אוקיי, זה נניח דומה, אבל יש לי נגיד טבחים, ויש לי מנהלי משמרות, ויש לי עובדי קבלן. מי בתוך היחידה? מי בתוך היחידה? האוניברסיטה הפתוחה, מתארגנים המנחים, שזה קבוצה של בין 800 ל-1,000 איש. יש את מרכזי הוראה שהם כ-300 איש, יש את המנהלה שהם כעוד איזה 300 איש. מי בתוך הסיפור? עכשיו תבינו שהשאלה הזאת מי בתוך הסיפור היא שאלה נורא נורא קריטית, כי זאת שתקבע האם יש כאן יציגות ובעד מי אפשר להילחם ובעד איזה זכויות אפשר להילחם, היא שאלה נורא נורא קריטית שעולה בהתחלת ההתארגנות ובעצם לאורך כל הדרך עד שאין הכרה רשמית ומבוססת. התחום הזה לא מוסדר בחוק לא מוסדר בכלל, בפסיקה הוא מוסדר באופן מאוד מאוד ראשוני, מאוד מאוד ראשוני, לא מספיק מוגדר, עד לפני כמה חודשים לא מוגדר, ברמה ממש ממש מינימלית. לאחרונה ניתן פסק דין בעניין ויטה פרי גליל, שקצת עשה טיפה סדר ואמר לדעתנו את המובן מאליו, שקבוצה של איזשהו מפעל, יש בו כל מיני קבוצות וגם בפנים, אבל יש איזו קבוצה חיצונית שמשווקת כל מיני חומרים של המוצרים של המפעל ברשתות מחוץ למפעל בלי שום קשר למפעל, לא מכירים בכלל את העובדים של המפעל. אז בית הדין אמר, אוקיי, הם באמת מחוץ ליחידת מיקוח, שאתם יכולים לספור רק את מי שנמצא במפעל. זה מבחינתי ממש האובייס, זה תחילת הדרך, אבל מה קורה בתוך המפעל? אז כל מיני טענות אחרות לפיצולים נוספים הוא לא קיבל. עכשיו גם השאלה הערכית והעקרונית גם היא לא פשוטה, האם אנחנו רוצים לפצל את יחידת המיקוח או לא? לכאורה, ההיגיון של התארגנות עובדים חזקה אומר, אל תפצלו.
תעשו את היחידה כמה שיותר, כמה שיותר עובדים ביחד, כמה שיותר קבוצות ביחד, תוכלו להשיג יותר, יותר הישגים, תהיו יותר חזקים. כשמדברים על צעדים ארגוניים, על שביטה, ברור שיהיה לכם כוח מכוח יותר גדול. זה מצד אחד. ואגב, זו גם בגדול, זאת תהיה נטיית בתי הדין, נכון להיום, שאומרת, אנחנו רוצים כאילו לשמור על הסתדרות חזקה, על יחידות מיקוח חזקות, לא נרשה לפצל. מצד שני, אנחנו אומרים בהרבה מקרים, אם לא תרשו לפצל, לא תהיה התארגנות. לא תהיה התארגנות. זאת אומרת, למשל, עם עיתוני הארץ, באנו בהתחלה להסתדרות. דבר שם על הסתדרות, אמרנו להם, בואו נתחיל להתארגן איתכם, הלכנו איתם להסתדרות. אמרנו, אתם יכולים ליצור יחידת מיקוח. האמת שאז עוד לא צירפנו את הכתבים וזה, זה היה רק המשכתבים. המשכתבים היו 100 איש. אמרנו, אתם יכולים להגיד את זה, להגיד אותם כיחידת מיקוח. הלכו, בדקו, אמרו לנו, לא צריך רק את כל עובדי העיתון. כל עובדי העיתון זה סביבות 1,000 איש. אז הם היו בקושי, כאילו, עשרות בודדות, זה היה ברור שזה חורץ את דין ההתארגנות למוות, זה היה ברור. אז חשבנו וחשבנו, ואיפה דוד? בין היתר דווקא דודי, אז התייעץ איתו, מי שלא יודע, הוא היה יושב ראש ועד עיתונאי דבר, במשך שנים, והוא גם פעיל בגדות העיתונאים בעבר. כל מקום, הוא הפנה אותי לנושא של עיתונאים, אמרנו בעצם, ומשם זה המשיך, דרך גדות העיתונאים, אז באמת שאלות לא ברור. בוא ניקח את הנושא של נושא אולי הכי קריטי וזועק היום, הנושא של יחידות מיקוח בחברות קבלן וכוח אדם, וגם החברה שיש לה סניפים. יש לי את סניף מקדונלדס, יש לו 100 סניפים בארץ נניח, ואני רוצה להגיד את העובדים בסניף, לא יודע מה, דיזיגוף סנטר. דיזיגוף סנטר יש 40 עובדים. האם אני יכול לקחת כיחידת מיקוח את 40 העובדים האלה, או שאני חייב לקחת כיחידת מיקוח את כל העובדים בכל 100 סניפים? מאבטחים בחברות קבלן, האם אני יכול לקחת את יחידת מיקוח של 60-90 המאבטחים של חברת מיקוד, אבטחה בעם, בפקולטה לחקלאות, או שאני צריך לקחת את כל המאבטחים של חברת מיקוד בכל הסניפים של ה... אי שם בארץ, לצורך העניין 100 סניפים. אנחנו באים ואומרים, חייבים להכיר בהתארגנות מקומית. אם תגידו לעובדי הקבלן הדפוקים האלה במילא, אתם צריכים ללכת לכל הסניפים, ממצפה דרך קריית שמונה ולאסוף אותם ביחד, זה הרי בלתי אפשרי. זה בעצם להגיד להם, אין לכם זכות להתארגן. מצד שני, אובי יגידו לי, יחידה הבסיסית של יחידת מיקוח זה מעסיק. זה אצל המעסיק, זה אותו מעסיק. אז הנושאים האלה היום פתוחים. אנחנו לאט לאט מקדמים את זה שכן סניף מקומי יכול לקום. בהתחלה הסתדרות סרבה להכיר בזה באופן מוחלט. עד היום היא לפי צרכיה. בקופי בין היא אמרה, אוקיי, אני הולכת עם זה בלית ברירה. אצל המאבטחים היא קצת תקמה פרצוף ולא נתנה לזה לקרות. לא ברור, זה נשאר כיום פתוח. סוגיה נורא נורא חשובה ומרתקת. ההסתדרות מחליטה, הכיר לגבי ועדים שלה. זאת אומרת, כאילו מי שמבקש הכרה כוועד שלה, אמרו לה, שאמרה להם, די מבטחים, אתם לא ועד. נכיר בכם כאיזה נציגות, חש, ועד פעולה כזה ש... מה? אפילו שזה לא חוקי בכלל שהם יתארגנו רק בסניף. כן, זאת אומרת, האמירות, בסדר, כן, אבל לא חוקי, אבל... יש לך לסיכות האמירות שלנו, מה קורה בסניפים של זכיינות? של קבלנות. לא, למשל יש סדרות מסוימות או בתי קפה מסוימים כמו קפה קפה שמשותת הזכיין. כן. זה לא ממש רשת, זה משהו מקבל... זה לא את הבעלות ממש של בן אדם, אבל את הרשת יש משהו מושג קפה קפה. בסדר לא. קופי טוגו, לא בעצם. לא, קופי טוגו זה רשת של קופי טוגו, אבל לדעתי כאן, הבעיה תהיה יותר, דווקא לעובדים היא יותר קל, כי נגידו, הזכיין הוא המעסיק שלי. זכיין בשם חברת, לא יודע מה, קייטרינג, איקס בעם, זה, ולכן אני פועלת רק כאן. אתם אומרים, אני נתקלם, מצד שני, כוח המקוח שלו שואף לאקס. מול הכוח שלך לעבוד מול המעסיק. אבל להתייחס למקום, כן, הנקודתי, המקומי, ולפעול... אבל סוגיות לא פשוטות. מה האינטרס של ההסתדרות? טוב, זאת שאלה ששאלנו את עצמנו הרבה מאוד זמן.
כשזה לא, באמת לא היה מספיק ברור. התשובות שנתנו לעצמנו ושהבנו ככה מהשטח זה ש... כמה דברים... תראה, אני אגיד את מה שאומר בהסתייגות, כי באמת בעקבות כל הלחצים שלנו הדברים מתחילים להשתנות היום. אז אני לא... המצב מה שהיה לפני שנתיים הוא לא כפי שהיה היום, אבל בגדול לפני שנתיים החשיבה, על דעתי, זה לא חשיבה, אבל תבינו, ההסתדרות לא, היא לא בנויה לנושא של התארגנות מפעלית מקומית. היא לא נבנתה ככה מעולם, והיא לא יודעת מה זה, היא לא מבינה, לא סתם אין שם, לא סתם אם פתאום רוצים להקים את המחלקה להתארגנות עובדים לא מאורגנים. הם לא עבדו עם זה מעולם, ההסתדרות תמיד עבדה ברמה כלל משקית, ברמה עניפית, כך שהיא כאילו התייתר הצורך שלה בכלל בהתארגנות המקומית. מה זה אומר? הכוח שלה היה, במשק הוא היה כל כך גדול בעשרות שנים שלפני קום המדינה ואחרי קום המדינה, שהביאה לחתימה להסכמים קיבוציים ענפיים, סגרה זכויות לכל עובדי השמירה, אוקיי? והמציאות הזאת הייתה טובה. אבל ברגע שנחלש הכוח שלה, ההסכמים האלה כבר פשוט נשארו על הנייר ולא היה שום ועד שיחוף אותם בשטח. היא לא עבדה בצורה הזאת של ועדים מקומיים. לכן, מבחינת תפיסתית זה קשה. עכשיו, ספציפית, שאני רק... קשה גם מבחינת ההסתדרות, לדעתי, לפחות שוב, לפחות אז, או בהמשך לאותו עניין, היא מעדיפה לא להתעסק עם זה. היא מעדיפה לא להתעסק. אני עובד ברמה הענפית. אני לא צריכה עכשיו שכפטריות אחר הגשם יקום לי כל מיני ועדים מקומיים כאלה, אם אני אקצין את זה לצורך הנה, 30 עובדים שם, ו-25 עובדים שם, ו-40 עובדים שם, כל אחד יבוא עם דרישות משלו אליי, יגיד לי, עכשיו זה לא מוצא חן בעיניי, תאשרי לי להכריז את הסכסוך עבודה, תאשרי לי פה, תאשרי לי שם, תאבקי עבורי פה. המסדרות היא לא רגילה לעבוד כאן, ככה, וזה באמת עבודה שהיא יותר קשה. זאת עבודה שדורשת תמיכה יומיומית במאבקי עובדים מקומיים, כך שהעדפה הייתה לא לפעול בצורה כזאת, מה גם שהצורת פעולה הזאת היא נותנת, היא מחייבת בעצם מתן אוטונומיה לשטח, בעוד שהסתדרות מעדיפה לשמור את הכוח אצלה. זאת אומרת, אם ניקח מרחב אזורי, הוא מעדיף שהכוח יהיה אצלו, שהוא יקבע מה קורה, ולא שאיזשהו נציג בנציגות בשטח תצבור כוח ותחליט מה קורה בשטח כל הזמן. כן, כן, מודל ריכוזי יותר. לא, אמרתי שאני אחזור לנושא של ארגון עובדים, קריטריונים לקיומו של ארגון עובדים. אין קביעה בחוק מה זה ארגון עובדים בכלל ומה הקריטריונים להכרתו. הסיפור נקבע בפסיקה, פסק דין לא מפורסם של נקרא בגץ עמית, עבר דרך בית הדין האזורי לעבודה, ארצי לעבודה, והגיע בסופו של דבר לבגץ, פסק דין מאוד נרחב. הוא נוצר בעקבות איזשהו ניסיון של בתוך קופת חולים מכבי, ניסיון שנטען שהוא ניסיון בעצם של המעסיק, לבוא ולהקים מעין ארגון עובדים כביכול של העובדים, לכל מיני צרכים פיננסיים פנימיים, ולא באמת בשביל לייצג מאבקי עובדים. ואז נשאלה השאלה, האם אפשר להכיר בו כארגון עובדים, והפסיקה היא ככה מאוד נרחבת ועקרונית. אני אנסה לצמצם אותה ממש ל-10 נקודות. אומר בגץ, ארגון עובדים זה סיפור רציני, דרושה זהירות רבה, אנחנו לא נכיר בארגון עובדים כל כך מהר, ודרושות לנו לפחות הנקודות הבאות. ואז הם מדברים על כמה דברים. אחד, ממש בקצרה, נגיד, אחד, קיום של קבע. כלומר, אני לא יכול להיות שאני אכיר בארגון עובדים שקם למען מטרה אד-הוקית של להשיג איזשהו הישג מסוים נקודתי, של להגיע לאיזשהו הסכם קיבוצי מסוים, של למנוע איזושהי רפורמה גדולה עכשיו או משהו כזה. זה לא מקובל, זה צריך להיות ארגון שצופה טווח עתידי. האמת, דווקא על הקריטרון הראשון הזה אולי כדאי טיפה להרחיב, כי יש שם בפסק הדין ויכוח מסוים בין השופט זמיר, שיצחק זמיר שכתב את הפסק הדין העיקרי, לבין גולדברג, שכאילו קצת מגלה ההבנה הגדולה יותר בענייני עבודה, ומאיר לזה, זמיר בעצם בא ואומר, בגדול הם מדברים על זה שאם זה ארגון חדש, אז אי אפשר לראות שיש קיום של קבע. אבל אומרים, בוא נראה שיש כוונה לקיום של קבע. ואת זה נראה מתוך המסמכים וההתנהלות הראשונית. אומר זמיר,
זה לא מספיק לי, כאילו, ואם הם כותבים מצהירים במסמכים, אבל הם לא יעשו את זה, איך אני יכול לדעת? אז אומר זמיר, בוא נחכה, בוא ניתן לו תקופת ניסיון ונראה אם באמת הוא מגיע וחותם על הסכמים קיבוציים, ובאמת יש לו יכולת לתפקד לאורך זמן, ואז נגיד שזה כבר מתחיל להיות קבע. אומר... אומר גולדברג, אתה לא מאפשר לארגונים פורצים לפרוץ לעולם בעצם, כי אם אתה לא תיתן להם את הכוח המשפטי, אז הם גם לא ישיגו הישגים. זה תרטד לשטרי. אז זה נשאר כזה קצת לא ברור, אבל נראה לי ששניהם מסכימים שזה תלוי בנסיבות העניין, פחות או יותר ככה באופן כללי, אז אני מאמין שאפשר להסתדר עם זה. תקנון, נורים על זה שחייב להיות תקנון. מה? כן, תראה, בכלל, צריך להבין שבכלל בית הדין לעבודה, שם זה בגץ, אבל הוא... פסיקת בית הדין לעבודה לאורך שנים רבות היא פסיקה תומכת הסתדרות. זאת אומרת, הפסיקה שבית הדין לעבודה באה ורוצה כל הזמן לחזק את ההסתדרות בכל דרך שיש, לפעמים כמעט בלי לחשוב על איזה זכויות נפגעות כתוצאה מכך. וזה בא לידי ביטוי באופנים רבים. אגב, יש טענה, יש דוקטורט של דוקטור מיכל שקד, שטוענת שההסתדרות היא אחד מהגופים שדחפו להקמת בתי הדין לעבודה ב-1969, וזאת על מנת לתת להסתדרות יותר כוח ולאפשר לנטרל כל מיני התארגנויות מקומיות וצעדי מחאה וצעדים ארגוניים מקומיים שפרצו בשנות ה-60. ובאו ואמרו, אנחנו לא יכולים שהסיפור הזה יהיה, בוא נעשה סדר לעניין, בוא נעביר את משפט, את יחסי העבודה, שיהיו לא כל כך בתחום ההתארגנות, אלא שיעברו קצת משפטיזציה. ובוא נעשה בזה סדר. והמשפטיזציה, אתה בעצם מה אומרת לו, יש כאן ארגון עובדים אחד, בוא נגבי אותו, כל הדברים האלה הם לא רלוונטיים. חברות רצונית, עוד עיקרון שאומר החברות חייבת להיות וולונטרית, מרצון שלי באופן חופשי ולא ממשהו שמישהו סידר לי. עכשיו גם כאן יש לפעמים עולות שאלות לגבי, למשל לגבי ההסתדרות, כאשר אנחנו נתקלנו לא פעם בחברים שבעצם עובדים שבעצם יורד להם דמי חבר באופן אוטומטית בתלוש, לא דמי טיפול שזה משהו אחר אלא דמי חבר, מה שאומר שלכאורה הם חברים בהסתדרות, אבל הם מעולם לא ביקשו להצטרף להסתדרות. לא פנו, לא חתמו על איזשהו טופס הצטרפות, לא שום דבר. בכל זאת הם נתפסים כחברים. נשאלת השאלה האם אכן הצטרפות היא רצונית. וזה כאן, אגב, הנושא של ה... נדמה לי ספי דיבר על ה... אתה דיברת על ה... לא, אתה דיברת, סליחה, על הניקוי מהתלוש. על הנושא, על איך מעבירים דמי חבר. זאת אומרת, שאתה מורה, שהדמי חבר הם... החבר אמור לשלם אותם באופן עצמאי לארגון, אז אתה מבטיח בצורה הרבה יותר משמעותית את הנושא של חברות רצונית. הארגון חייב להיות ארגון של עובדים שכירים, או אחרי איזשהו דיון כזה ואחר בין השופטים, אומרים בעיקר של עובדים שכירים. זאת אומרת, הם לא שוללים את זה שארגון עובדים כן ייצג עצמאים או פרילנסרים, אבל אומרים הוא צריך לייצג בעיקר עובדים שכירים. עוד קריטריון הוא מטרות הארגון. גדול, מדברים על זה שמטרות הארגון צריכות להיות לקדם באופן, צריכות להיות גם בין היתר לקדם באופן קיבוצי תנאי שכר ועבודה של העובדים. דמוקרטיות, הארגון צריך להיות דמוקרטי, אומר כולל בחירות ומוסדות נבחרים וכולי. עצמאות, הארגון חייב להיות עצמאי ולמשל לא תלוי במעסיק או באיזשהו ארגון מעסיקים כזה או אחר. הארגון כתאגיד, אומר הארגון צריך להיות, האמת שהם לא הכריעו בזה באופן חד משמעי, אבל אמרו שכדאי שהארגון יהיה מאוגד כישות משפטית, צורך העניין עמותה. אלו התנאים העיקריים. אין מנגנון רשמי, נגיד, של התמ"ת או של איזשהו גוף אחר, שצריך להגיש עליו בקשה להכרה כארגון עובדים. אין. ואז יכולים לקרות אחד משני הדברים. או שהמעסיקים פשוט יכירו בך, זאת אומרת, נגידו, אוקיי, יכירו בעניין ויתחילו לנהל איתך מסע ומתן קיבוצי,
ויחתמו גם הסכם קיבוצי, מה שלמשל קרה בלא מעט מקומות, האיגוד הארצי של עיתונאי ישראל, כל הארגונים המקומיים של הסגל הבכיר והסגל הזוטר, למשל הסגל הזוטר זה בכלל היה מקרה, זה משהו יחסית לאחרונה, ופשוט ניהלו מולם, עושים אותם עם קוצים, וזה בעצם מוכר בפועל, ולאחר מכן גם בית הדין מתייחס לזה, בית הדין האזורי, לא כשתוקפים את זה, אבל הוא מתייחס, לזה כארגון עובדים, משום שזה הוכר בפועל. אם הם לא עמותה, יכול להיות עקרונית, עקרונית זה יכול להיות. כל זה לא עברת... עקרונית זה יכול להיות, יכול להיות. זה לא, אין כמו מקרה כזה למיטב ידיעתי, אבל זה יכול להיות. דרך, זאת אומרת, נגיע לבית הדין רק אם מישהו יתקוף את עצם היות הארגון, ארגון עובדים, שזה יכול להיות או המעסיק או ארגון עובדים אחר. ואז זה כן יגיע לבחינה הזאת. עוד שאלות על המושגי יסוד האלה? אוקיי, אז נעבור לנושא של זכות השביתה. זכות השביתה קודם כל נכללת באמנות בינלאומיות שישראל חתומה עליהן, החל מהאמנה לזכויות כלכליות, חברתיות ותרבותיות מ-1966, ושתי אמנות של ארגון העבודה הבינלאומי, ILO, שישראל חתומה וחלק ממנו, האמנה בדבר חופש ההתארגנות והגנת הזכות להתארגן, והאמנה בדבר הזכות להתארגן ולנהל מסע ומתן קיבוצי. ב-ILO, זאת אומרת, 1966, הזכויות כלכליות חברתיות פוליטיות היא שררה, ב-1991. האמנות של ה-ILO, יש שם איזה הליך אחר למיטב ידיעתי, זה לא האמנות אום, זה האמנות של ארגון נספח של האום. הם חלות עליה, זאת אומרת, באופן דומה לזה של אישרור. אני לא יודע אם נדרש שם הליך של אישרור או לא, אני באמת לא יודע, צריך לבדוק את זה. במשפט הישראלי אין, זאת אומרת, כל עוד לא יחוקק חוק זכויות חברתיות, חוק יסוד זכויות חברתיות, אין הכרה מפורשת בחוק, אבל יש הכרה, מעצם ההכרה בזכות ההתארגנות וזכות למסע ומתן קיבוצי, יש הכרה בזכות השביתה, בפסיקה, באופן, פסיקה ישראלית גם, באופן מאוד ברור. זאת אומרת, חושבת בהחלט כזכות יסוד, שוב, כחלק מזכות ההתאגדות, חלק מזכות ההתארגנות, מוכר באופן ברור. עכשיו, הרציונל, אני חושב, הוא רציונל ברור. זאת אומרת, אם מדברים על זכות התארגנות וזכות לנהל מסע ומתן קיבוצי, ואין לנו את זכות השביתה, אז כל הזכויות הקודמות שהזכרתי הן לא רלוונטיות. זה בעצם הכלי היחידי שמאפשר באמת לאזן את הכוח העודף של או הפחות של העובדים אל מול הכוח העודף של המעסיק, איזון בין העבודה להון. היסטוריה ממש ככה בגרוש, החל מהמהפכה התעשייתית ואילך, ועד בעצם מחצית המאה ה-20, הכלי הזה הלך ונהיה יותר ויותר, יותר ויותר רלוונטי, יותר ויותר מקובל. אולי במחצית המאה, פחות או יותר, אנחנו מדברים על C של היכולת של השימוש בכלי השביתה והכרה בו. ומאז, לאט לאט, באופן הדרגתי, זה הולך והולכים ומצמצמים את הכלי הזה, והולכים ומגבילים אותו. אבל עדיין זה נחשב מכל האמנות שהסגרתי מקודם ובחוקים ברוב המדינות שהאמנות האלה חלות עליהם, זה מוכר ככלי לגיטימי. טוב, זה אני אגיד דברים טריוויאליים, אבל באמת בארץ, זאת אומרת, יש איזה מין תהליך של דה-לגיטימציה לנושא הזה, כל מיני הצעות חוק שנועדו לצמצם את זכות השביתה, כל מיני ניסיונות להציג את זה כמשהו שהוא פוגעני מדי, שהוא מפחיד מדי, שהוא רע מדי, שהוא לא נותן לנו לטוס לחול כשאנחנו רוצים וכולי. לדעתי נורא חשוב, בעיקר בדיוק עשיתי איזו הרצאה למורים לאזרחות, לא מזמן, להשתלמות של משרד החינוך, והם גם העלו את הדברים מהסוג הזה שעולים, ונורא חשוב כבר לאנשים צעירים, בתנועות נוער, ומה, להבהיר שהכלי הזה הוא כלי מאוד מאוד לגיטימי, הוא כלי שבלעדיו אין מה לדבר בכלל על התארגנות עובדים, הוא הכלי היחיד שיכול לאפשר לעובדים להשיג משהו, שאחרת באמת אין להם שום כוח מכוח ביחד. מבחינה משפטית, על מה מדברים בארץ? מה זה כולל? קודם כל, שביתה, ברגע שהיא שביתה כדין,
היא לא הפרת חוזה עבודה. זה הדבר המשמעותי ביותר בעצם. ברגע שבאופן רגיל, אם אני שובט, אני מפר את חוזה העבודה שלי באופן הכי בוטה שיכול להיות. אני לא עובד, או אני עושה כל מיני דברים אחרים שאתה מדבר עליהם. שביטה היא לא בגדר הפרת חוזה עבודה. וגם היא לא בגדר גרם הפרת חוזה. זאת אומרת, אם אני גורם בגלל השביטה שלי או למעסיק שלי להיפגע, או לצדדים אחרים, לצורך העניין, גופים שהמעסיק שלי אמור לספק להם שירות, אזרחים, חברות, כל מיני, אני לא יכול להתבע בנזיקין. זאת אומרת, לא המעסיק יכול לתבע אותי בנזיקין, ולא הגורמים השלישיים יכולים לתבע אותי בנזיקין, אני מוגן. אני לא מקבל שכר, כי לא עבדתי, אבל רצף הזכויות שלי לא נפגע. זאת אומרת, הוותק לעניין כל הזכויות השונות, הבראה וכו', ממשיך להצטבר, כאילו זה תקופת יחסי עבודה לכל דבר ועניין. מה מותר במסגרת השביטה? הפסקה מלאה של העבודה, הפסקות חלקיות למיניהן של העבודה, משמרות מחאה מותרות, לרבות מניעת כניסה של עובדים שרוצים לעבוד, למנוע מהם לעבוד, ושל לקוחות שמונים להיכנס למפעל או לארגון, שלא לתת להם להיכנס, אבל כל זה שלא באלימות. זאת אומרת, זה הגבול הלא פשוט שמציבים. כלומר, אם אני מחלק פליירים, מדבר עם אנשים, מנסה לשכנע אותם, זה בהחלט אפשרי. אם אני עושה את זה באמצעים אלימים, אז כבר ייתנו לזה פחות ופחות לגיטימציה. עוד דברים רלוונטיים, אסור לשירות התעסוקה, בזמן שביטה אסור לשירות התעסוקה להפנות עובדים מובטלים בעצם למלא את מקומם של עובדים שובטים. אסור לחברת כוח אדם לשלוח את העובדים שלה להחליף עובדים שובטים. כרגיל, כשאנחנו עוברים על עובדי כוח אדם לעומת עובדי קבלן, אז גם כאן יש לנו לקונה. לא תפרו את הסיפור הזה שגם שצריך להיות כתוב, שגם כמו לחברת כוח אדם, כך גם לחברת קבלן אסור לשלוח עובדים. הסיפור הזה חסר בחוק, אבל אני מאמין את זה בתי הדין יגבו. כלומר, הם לא... נושא של סניפים לא תפור. זאת אומרת, אם אני שעובד בקופי טו גו והרשת מביאה עובדים מסניף אחר שעבדו בינתיים בסניף הזה, כאן, במצב הנכון היום, אין לי מה לעשות עם זה. אין לי מה לעשות עם זה. מה? כן, חוץ מ... בדיוק. בשבירת שביטה? מה שאמרתי. נכון, היום יש רק את ההגבלה של שירות התעסוקה וחברת כוח אדם. בוא נניח לטובת בתי הדין, ואני באמת מניח שגם חברת קבלן. זה הדבר הכי. כל הסיפור של חברות קבלה, השגה קבלנית, כן, לא הרבה שנים, חסית, כן. אז טוב, סורים, אנחנו מדברים די מעט על איפה השביטה אפשרית מבחינת הדין, ואני כבר עובר עכשיו למגבלות. כי זה עולה כל הזמן. כלומר, כל הזמן אנחנו נפתח בשביטה, והמעסיק יבוא וינסה להגיש צו מניעה, ולהשיג צו מניעה מבתי הדין. כאן ההתדיינות עוברת להיות משפטית. כדי להגיד, תעצרו את השביטה הזאת. באמת צריך לראות שהשביטה היא לא נופלת לאף אחד מהדברים האלו. אז יש כמה הגבלות. קודם כל, השביטה צריכה להיות, או אפשר להגיד, הסכסוך צריך להיות כלכלי ולא משפטי. אומר בית הדין, אומר את ההלכה המשפטית, הדברים שהם משפטיים, זאת אומרת, פרשנות של הסכם קיבוצי, כל מיני מחלקות המשפטיות לגבי, לכאורה, לגבי קיום או הפרה של הסכם הקיבוצי, אתם לא יכולים להחליט על זה שביטה בכלל. זה, תנהלו בבית הדין, תנהלו דיון משפטי. כל משהו מאבק על תנאי שכר ועבודה, או לצורך העניין שיפור בתנאי שכר ועבודה, זה כלכלי ועל זה צריך להכריז שביטה. כאן כבר עולה שאלה. שאנחנו נתקלנו בה באופן מאוד מאוד חריף. אי קיום פסיקות של בית משפט, או אי קיום הסכמים
לא, עוד לא. אי-קיום חוקים, צווי הרחבה ולצורך העניין הסכמים קיבוציים כלליים. אני אקח דוגמה את מיידי המאבטחים. שם המאבק העיקרי שלהם הוא אכיפה. אכיפה לצורך העניין של הסכמים קיבוציים. חלק חל צו הרחבה, חלק חלים עדיין הסכמים קיבוציים עצמם. לצורך העניין הם לא נאכפים. המאבק שלהם הוא מאבק שהיה צריך להיות מאוד קשה בשביל לאכוף את ההסכמים. זאת אומרת, הם באים ואומרים, מופר ההסכם הקיבוצי. או מופר חוק, מופר צו הרחבה. לכאורה, ההלכה באה ואומרת, אתם לא יכולים להכריז על סכסוך עבודה, כי זה משהו משפטי. אבל לא זה משפטי, זאת אומרת, נכון שאין כאן פרשנות, או אין כאן דרישה פתאום של איזה 10% תוספת שכר מעבר, אבל גם מה שמובטח לי לא מקוים. לדעתי זה מאבק כלכלי לכל דבר ועניין, במציאות של היום, ולכן לדעתי גם בזה צריך להכיר. אז זה נכון להיום, לא ברור שזה אכן מוכר, למרות שגם אין פסיקה שאומרת שזה, אין פסיקה ששוללת הכרה במקרים כאלה עדיין. זאת אומרת, אנחנו שוב באיזשהו מצב של חוסר ודאות. טוב, אלימות דיברנו, אלימות, כשמדובר פסק דין מכתשים, על אלימות פיזית או מילולית. אז כאילו גם אלימות מילולית היא עשויה להיות אסורה. אבל זה לא, צריך לומר שלא על כל גורף מקרי או איזה משהו יבואו עם זה לבית הדין ובית הדין יעצור את כל השביתה. זאת אומרת, בגדול ההלכה היא של בית הדין, הלכה שכמובן יוצרת הרבה מאוד אי ודאות, אבל אולי היא לא רעה, באה ואומרת, הכל אני בוחן לפי סבירות ומידתיות. זאת אומרת, נראה עד כמה מידתי וסביר האמצעי שבו נקטו העובדים, לעומת הצורך שהיה לנקוט באמצעים. זאת אומרת, עד כמה האמצעי הוא פרופורציונלי בשביל השגת המטרה ובשביל מידת הקושי שהייתה בהשגת המטרה. מין, כאילו, מין מסתכל על השביתה מלמעלה ואומר אם זה נראה לי או לא נראה לי. זה פחות או יותר הסיפור. אז לפעמים כן יתירו אלימות ברמה מסוימת. זאת אומרת, אבל היא צריכה להיות מינימלית מאוד ומידתית. שביתה בלתי מוגנת בשירות ציבורי. מדובר על שירות ציבורי, על כל שירות המדינה, כל הרשויות המקומיות, כל החברות הממשלתיות, תחומים שמגדירים אותם כתחומים חיוניים כמו חינוך, השכלה גבוהה, תובלה, דלק, תחבורה, לא זוכר כרגע עוד כמה תחומים מהסוג הזה. אומרים, בכל המקרים האלה חייב להיות כמה דברים. שביתה לא יכולה להיות בזמן תוקפו וקיומו של הסכם קיבוצי קיים. אם היא בזמן הסכם קיבוצי קיים ולא לקראת חידוש או שינוי וכולי, היא שביתה לא מוגנת. היא לא יכולה להיות בלי מתן התראה של ה-15 יום בהכרזה סכסוך עבודה, והיא לא יכולה להיות, וכאן זה לגבי השאלה שלך או שלך נדמה לי, שלא בהוראת ארגון העובדים, שלא על פי, באישור המוסדות המוסמכים של ארגון העובדים הרלוונטי. כששם אין התייחסות בכלל לנושא של נציגות עובדים, באותם קבוצת סעיפים בחוק, בכלל לא אומרים מה זה נציגות עובדים, מבחינתי זה השאלה היא נשארת פתוחה. כי ברור שהנציגות עובדים לא תוכל לפעול לפי הכללים המוסמכים של ארגון עובדים, אם היא לא חלק מארגון עובדים. אז אלו המגבלות. עכשיו, אומר שביתה שהיא בלתי מוגנת, כל ההגנות שדיברנו עליהן מקודם לא יחולו. זאת אומרת, זה כן תהיה הפרת חובה אישית של כל עובד ועובד בחוזה העבודה. עובד לא יהיה מוגן מתביעות נזיקין, בין אם מהמעסיק או בין אם מצדדים שלישיים, כל זה לא קיים. וזה בדיוק מה שאמרו לעובדים הרעיים בנתב"ג, בנת 2006. הם כביכול אמורים להיות תחת ההסתדרות. ההסתדרות באה לבית הדין הארצי, אמרה, לא יודעת מי זה החבר'ה האלה. אני לא אישרתי להם לשבות. הם לא הציגו שום אישור. בכל מקרה זה גם הייתה שביתה פראית שהם גם לא נתנו התראה. וזה גם היה בזמן הסכם קיבוצי קיים ותקף שההסתדרות חתמה כמובן בלי לשאול אף אחד מהעובדים הרעים, למרות שהוא קובע דברים מאוד משמעותיים לגבי העובדים הרעים. כל הדברים האלה לא התקמו, ולכן בית הדין אמר, עוצר את זה ברגע זה, אסור לכם, ואפילו טרח והגדיל לעשות
למרבה הנעימות, וגם אמר לטובים, אתם גם תדעו לכם שאתם עשויים להיטבע בנזיקין, אז כדאי שתחשבו פעמיים. אז זה שביתה בלתי מוגנת בשירות ציבורי. עוד שני נושאים מאוד משמעותיים שעולים הרבה מאוד, זה אמרנו אפשר לשבות על נושאים כלכליים ולא על משפטיים. גם בתוך הנושאים הכלכליים אומרת ההלכה, אתה יכול לשבות על או נגיד אתה לא יכול לשבות על נושאים שמצויים בפררוגטיבה הבלעדית של המעסיק. אומרת בסמכות הניהול של המעסיק. אלה הדברים שקשורים לתנאי העבודה והשכר שלך. אומר, אם המעסיק רוצה עכשיו להקים עוד מפעל בעיר סמוכה ולהעביר עליו חלק מהעובדים. אם המעסיק רוצה לפתוח עוד מפעל בירדן, מה שעשוי לגרום לכל מיני השלכות. אם המעסיק רוצה לעשות הפרטה חלקית של העבודה במפעל. אם המעסיק רוצה לסגור מחלקה במפעל. או לעשות כל מיני שינויים ארגוניים ומבניים מהסוג הזה. אומר בית הדין על עצם ההחלטה לעשות את כל הדברים האלה, אתה הארגון לא יכול לשבות. לא יכול ללכת לעשות עבודה. ולא, זה שנייה. אתה כן יכול לשבור, זה בדיוק כזה, אתה כן יכול להכריז על סכסוך עבודה ושביתה על ההשלכות של המהלכים האלה. זה בפירוש שעושים את ההבחנה הזאת. אתה לא יכול להתערב, אין חסי בעצם ההחלטה על הדברים האלה. אתה כן יכול להתעסק אחרי זה באיפה זה משליך עליך, ותראה איפה זה משליך עליך ונדבר על זה. עכשיו זאת הבחנה מה? כן. עכשיו זה יצאו על זה, נשפח על זה הרבה מאוד דיו. מצד אחד זה נכון שלך תגביל, זאת אומרת אם אתה נותן לכל דבר כזה לשבות אז אתה מגביל את המעסיקים, באמת אין להם שום גמישות ניהולית, הם לא יכולים, את ההחלטות שבאמת היית חושב שאולי ראוי שהמעסיק יוכל לקבל הוא לא יכול לקבל, לכאורה. מצד שני אתה אומר משאירים לעובדים רק את הפירורים. זאת אומרת, אם השלב הכי חשוב, שבו באמת חשוב להביע את הדעה ולהיוועץ איתם, לא אגיד לנהל ביחד את המפעל אפילו, אבל באיזשהו סוג של שותפות מינימלית, כמי שכן מייצרים בפועל בעצמם את המוצרים ומהווים את המפעל בעצמם במידה רבה, אם הם לא שותפים כאן, וכל החלטות האלה מתקבלות, ורק אחרי זה דנים איתם על איך זה פוגע בהם, ואולי אם הם יכולים לקבל פיצויים קצת יותר מוגדלים, וכמה, ולא יפטרו 100, אלא יפוטרו 80, אתה משאיר את הפירורים כשהסיפור כבר הוכרע, כשהמאבק העיקרי כבר הוכרע, וזה בעייתי. אז זה סוגיה לא פשוטה. הייתה בשביתה של המורים, הם גם טענו שזה בגלל שהם רוצים שהכיתות יהיו יותר קטנות, וזה אחד מי... אני בדיוק מגיע לזה במגבלה הבאה, שזה קשור, אוקיי? בעצם, זה בעצם ההגבלה האחרונה. ההגבלה האחרונה באה ואומרת, יש שביתה שהיא כלכלית, אבל יש שביתה שהיא פוליטית. ופוליטית הם לא יכולים לעשות שביתה. מה זה אומר? שביתה כלכלית היא שביתה שמופנית נגד המעסיק, בענייני תנאי שכר ועבודה. שביתה פוליטית היא שביתה שמופנית נגד הריבון, בעצם נגד המדינה, לצורך העניין הפרלמנט, או ברוב המקרים הממשלה. שהוא אומר, אתם עושים מהלכים כאלה וכאלה, אנחנו מתנגדים למהלכים האלה. יש עוד יצור שנקרא שביתה מעין פוליטית, שהיא בעצם באמצע, היא שביתה שנוגעת, ברור שהיא מתייחסת למעסיק בענייני תנאי שכר ועבודה, אבל היא מתייחסת גם לריבון, כי הריבון מחליט על זה והמעסיק מיישם את זה או כל מיני צורות אחרות. ואומר בתי הדין, שביתה כלכלית, תאורה, אתם כמעט לא מוגבלים. לא אגביל אתכם, אתם לעשות כמה שאתם רוצים, שוב, כפוף לעקרונות של אי אלימות ומידתיות וסבירות וכל מה שאמרנו מקודם. שביתה פוליטית, אתם לא יכולים לעשות כמעט בכלל. אני מתיר לכם רק שביתת מחאה או הזדהות או סולידריות או whatever. שביתת מחאה קצרה, יום, יומיים, כמה שעות, משמרות מחאה, לא יותר מזה.
שביתה מעין פוליטית זה משהו באמצע. אני אתן לכם, אתם יכולים לעשות שביתה להשבתה מלאה, אבל אני אתן להגביל את זה מהר יחסית. עכשיו, גם כאן, היגיון מחד בביקורת, נגיד משני צדדים, הדבר אחד אומר, יש כאן איזשהו היגיון. משהו שמופנה נגד הממשלה או נגד הפרלמנט, גם אם הוא מאוד מאוד חמור ומשליך לרע על זכויות העובדים, יש דרך לשנות אותו. שזה דרך פעילות מפלגתית, פוליטית, בכל הערוצים הידועים. ולא דרך ארגון העובדים, שהוא אמור להתעסק בעניינים איגודיים מקצועיים פרופר. דבר אחד. דבר שני, אומר המעסיק, איך אתה, למה בגלל משהו שעושה הריבון, אתה משבית אותי? זאת אומרת, אם הריבון החליט על זה, וזה, אוקיי, זה ביישום שלי, אני לא יכול לשנות את מה שאתה דורש שישונה, כי זה החלטה של הריבון, ובכל זאת אתה משבית מולי. זה ההיגיון מצד אחד. למשל השביתה האחרונה של ארגון המורים העל-יסודיים, נחתכה במידה רבה. בגלל זה, בית הדין בא ואמר, שם הוא אמר, שזו שביתה שהיא מעין פוליטית, זאת אומרת, למעשה הוא אמר שהשביתה הזאת היא מעורבת. יש לה היבטים מסוימים שהם כלכלית טהור, והיבטים מסוימים שהם מעין פוליטיים, יצור האמצע. והוא אמר, בגלל זה שיש בה גם היבטים מעין פוליטיים, מה היו ההיבטים המעין פוליטיים? מספר התלמידים, שמשרד החינוך יקבע את מספר התלמידים בכיתות שצומצם, כבר לא זוכר. היו שם עוד כמה קביעות מהסוג הזה שאומרות מתייחסות למדיניות בעצם, אוקיי? למדיניות של משרד החינוך או של הממשלה. אבל היא משליחה על תנאי ההעסקה. השאלה עד כמה היא משליחה? נגיד מספר הילדים בכיתות אמרו שלא היו יותר מ, לא יודע מה, 20 לילד בכיתה נגיד. זה בדיוק מה שבית הדין אומר, זה מעין פוליטי. זה לא כלכלי טהור, כי אתה לא יכול להראות השלכה ממש ישירה. יכול להגיד, בעקבות זה נעבוד יותר, אז זה קשה יותר להראות, אז בגלל זה הוא אומר, זה מעין פוליטי. והיו שם דברים שלגמרי שקשורים לתנאי שכר ועבודה פרופר, שהם כלכליים טהורים. בגלל שזה גם וגם, אז אני, זה אחד הנימוקים ששימשו להגביל את השביתה. ביקורת שמועברת על זה, בין היתר עדי פרופסור פרנסיס רדאי, אומרת, בעצם ההלכה הזאת, בתי הדין באים ומעודדים את העובדים להיות ראש קטן. אתם תסתכלו רק על פרוסת הלחם שלכם, על חשבון הבנק שלכם, מה כלכלי טהור אצלכם בתלוש, ורק על זה אתם יכולים להיאבק כאיגוד מקצועי. אתם לא יכולים להיאבק על מטרות שהן רחבות יותר, על תפיסות כלליות יותר של עולם הרווחה, של עולם העבודה. זה מחוץ לתחום. זאת באמת הביקורת. הוא לא אסור, אין על זה איסור. נותנים לזה היתרים, זאת אומרת, זה לא, הרבה פעמים זה לא נפסל, אבל מדובר על משהו מאוד קצר, שעה, שעתיים, חצי יום, לא יותר מזה. שהיה עם העיריות שעושה את המשק, זה היה יומיים. איזה? לפני כמה שנים, המצחקות המקומיות, בשכר, ההסתדרות השבית על ימיים. שאגב, זה דוגמה מצוינת לזה ש... זה אכיפה. תראו, זה אכיפה של החוק. ממש של החוק, וכאן אישרו את השביתה. ואת זה מראה ש... הרבה פעמים בתי הדין שוקלים מה שנראה להם באותו רגע, ולא בדיוק לפי כל ההלכות. זה באמת מאוד מאוד חמור, לא משולם שכר במשך חודשים ושנים. עוד דבר, סיימנו בזה את ההגבלות, אין עוד הגבלות, אבל כן יש דבר שצריך לדעת, שזה היכולת להשבית. יש הבדל בין שביתה להשבתה. שביתה זה משהו שמגיע מצד העובדים, השבתה זה כלי של המעביד. בדיוק. השבתת מגן זה משהו, זה סוג של השבתה. השבתה היא פשוט, המעסיק בא ומחליט, אני סוגר כרגע את המפעל לשבוע, ליום, לחודש, ואתם לא יכולים לבוא לעבוד, ואתם לא תקבלו שכר ושום דבר. גם אם אתם רוצים.
עכשיו, יש דינים שונים במדינות שונות לגבי השבתה. יש מדינות, אני כרגע לא זוכר דווקא איזה, אבל יש מדינות מסוימות שבהן כמובן מצבו של משפט העבודה הקיבוצי הוא גרוע, שמאפשרות השבתה בכל מיני מצבים. זאת אומרת, גם השבתה שמה שנקרא אופנסיבית, תכף אני אשווה אלינו, כאשר אצלנו, לשמחתנו המצב שמרשים רק השבתת מגן, דפנסיבית. זאת אומרת, המעסיק יכול להשבית, אז רק בתנאי שמוכרז כלפיך סכסוך עבודה ממשי ותקף, ושהצעדים, שהעובדים נוקטים בצעדים ארגוניים. בפועל, כרגע, במצב הזה, אתה יכול לנקוט בהשבתת מגן. מה זה יכול לעזור למעסיק? למשל, כאשר ההשבתה היא חלקית. למשל, כאשר מחליטים את האינטרסים של עובדים, אומרים, אנחנו רוצים להזיק למעביד בנגיד מקום מסוים, אבל אלה אנחנו רוצים לשמור עליהם מכל מיני סיבות, אז שאלה ימשיכו לעבוד ו... כן, וככה נשמור על איזשהו איזונים אצלנו. ואז המעסיק אומר, אוקיי, לא, אם זה ככה, אז אני גם את המחלקה הזאת משבית. כאקט מגן, כל מושבת, כולם לא מקבלים שכר. זה ממש חלק ממאבק כוח, ממש מלחמתי, בצורך העניין. אז יש כנראה מדינות מסוימות שבהן מותרת גם השבתה אופנסיבית, התקפית, שבה המעסיק ממש מזהה בשלב מסוים וככה תוקף ראשון ואומר, לפני שאתם משביתים אני הולך להשבית ו... איך? אולי תפרט טיפה עליהם, כי אני זוכר באופן כללי, אבל לא... שם אפילו את פסיקו לייצר לחם אחיד. הוא רוצה שאוריד את הפיקוח שהם יקבלו לעלות המחירים. ואז היו כמה ימים של הלחם. זה לא רשם, יש פתאום להפיר. יש פתאום להפיר. יש פתאום. יש פתאום. צריכו לחמני לך, חמיים של איזה שבת. אבל זה בכלל לא שייך לשביתה. סיפו לייצר מוצר מסוים בתוך... אפילו שביתה פוליטית כדי שנות... זה לא שביתה. זה לא שביתה. זה הפסקת ייצור במוצר אחר. הפסקה של... לפעמים מפסיק לייצר סמלות, ממשיך לייצר רק מכנסיים. לא, השבתה היא אמורה לבוא לידי ביטוי בזה שאתה משבית העבודה של העובדים. העובדים לא ייצור את זה? זאת אומרת, אם אותם עובדים המשיכו לעבוד, ולקבל מזכורת, אבל נגיד ייצרו משהו אחר, או לא ייצרו את אותם כלים, את אותם מוצרים אלא מוצרים אחרים, או עבדו בצורה אחרת, אז זה לא השבתה. אם הוא בא ותצר פסי ייצור שלהם והשבית עובדים מהעבודה, כך שהם לא יהיו זכאים לשכר, אז זאת השבתה. אני לא יודע מה היה שם ספציפית. גם אם לא ייצרו שום דבר בזמן הזה, הם קיבלו שכר, אז הם זוכים. כן, כי זה כאילו... כל דבר לא חושב את המטרה. אתה רוצה לגעת בסוף בקטע שדיברנו עליו בהתחלה? כן, אנחנו באמת מתקדמים לסיום. טוב, תראו, סוגים שונים של שביתות ברמה הפרקטית, באמת יש עבודות, היום דיברנו על זה, הפסקת עבודה מלאה, הפסקת עבודה חלקית, משמרות מחאה מסוימות, אי ביצוע שעות נוספות, כל מיני דברים של שבאים העובדים ואומרים, אנחנו לא נעשה את המעבר. משהו שהוא כרוך בהתנדבות, למשל, הרבה פעמים עבודה בשבת, כאילו היא לא מחויבת, אז בואו נתאם שאף אחד לא יעבוד בשבת, המעסיק יישאר בלי עובדים בשבת. כל מיני דברים שצריך לראות שהם רלוונטיים למקום העבודה הספציפי, ובדרך כלל מי שיודע הכי טוב זה עבודים במקום העבודה הספציפי, כמובן, אחרי סיור מוחות, שמנסים להבין מה האפשרויות שלהם בעצם להפעיל לחץ על המעסיק, ויחד עם זאת לשמור על עצמם ולראות איך מתמרנים בתוך זה. נגיד בעיתון הארץ דיברו לא פעם על נושא של הכתבים, אנחנו נמשיך לעבוד, נייצר את הכתבות, אבל נגיד תקופה מסוימת לא נעביר כתבות, יהיו עושים את העבודה שלהם כמו שצריך באמת, ולא יש לך נשק וכנס, אז היו נוצרים תורים אדירים ובניגוד לאינטרסים של לקוחות מסוימים, אז גם את זה אפשר להפעיל, וכמובן הם לא עשו שום דבר לא בסדר, הם רק אפילו עשו את תפקידם כמו שצריך. זה שאלה אחרת, זאת שאלה אחרת. בעיקרון, כמובן, לכל שביתה, כולל צעדים חלקיים וכולל משמרות מחאה, צריך אישורים. כמו שעשו, כמו שמדברים בהפיכים, או כמו שעשו במכס.
מה זה מכר? מה אתה אומר? שבקורפרט שברו את המסלול הירוק ו... נכון. אז הכוונה היא ששביתות מהסוג הזה באמת הקל יותר, לא להתנדב, לעשות את הדברים האלה שהם קורה במסגרת התפקיד, הם לא מחייבות. הם לא מחייבות התראה, מה שכמובן מאפשר הפתעה רבה יותר. כמובן העיתוי הוא דבר שהוא מאוד מאוד קריטי. בכלל, כל סכסוך עבודה צריך להיבנות לפי העיתוי של השביתה. אם מדברים למשל על, סתם דוגמה, האוניברסיטה הפתוחה, משהו רלוונטי, הם, חבר סגל הרואה, הם ינסו לכוון את זה לתחילת השנה. לתחילת השנה, אגב, גם ה-Coffee to go דיברו על תחילת השנה, כי זה פשוט קפה ליד האוניברסיטה, אז איפה הם יעשו את זה כשבאמת יקב למעסיק. הנושא של העיתוי הוא קריטי לבחון מה העיתוי שיפעיל הכי הרבה לחץ על המעסיק. חשוב מאוד לנסות לפחות להביא לזה, ליצור את הדברים בצורה כזאת שעצם האיום בשביתה יעשה את ההשפעה. זאת אומרת, עדיף, כמובן, לא להיכנס לשביתה, זאת העדיפות. אם עושים את זה, לעשות את זה כמו שצריך ועם כל הכוח, אבל עדיף לבנות דברים כך שעצם האיום יעשה את האפקט. טוב, אפשר לדבר עוד ככה אין סוף, ואני גם ככה נוגע רק בחלק קטן מאוד מהדברים הרלוונטיים במשפט העבודה הקיבוצי, אבל בכל זאת ככה דברים שנראו לי חשובים וגם בהתאם לסילבוס פחות או יותר. אז כמה דברים לגבי הפרילנסרים. תראו, לכאורה כל מה שאמרתי עד עכשיו חל רק על מי שמוגדר כעובד. ומישהו עצמאי ופרילנסר, כל זה לא חל עליו. זה אומר שלא רק שמשפט העבודה אישי לא חל עליו, וגם משפט העבודה הקיבוצי לא חל עליו. זאת אומרת, הוא לא יכול להכריז סכסוך עבודה, הוא לא יכול לשבות, הוא לא מוגן, נושא שלא נגענו בכלל בהרצאה, עם כל ההגנות האישיות על עובד בעת התארגנות. אומר, עובד מוגן מפני פיטורים, מוגן מפני פגיעה בעבודה, רעה בתנאים, אי קידום וכו' וכו', אם זה, אם נעשו בקשר ובגין התארגנות העובדים. כל זה לא קיים. מצד אחד. מצד שני, אנחנו רואים, והאמת, גם הפניות הראשונות שהגיעו אלינו של פרילנסרים, אמרנו, תשמעו, בעייתי. ולאט לאט ראינו שפשוט מגיעות עוד ועוד קבוצות של פרילנסרים, שבעצם חייבים להתייחס לזה. זאת אומרת, כמו שלאורך השנים יצרו עקיפה של הסכמים קיבוציים ושל חקיקת מגן באמצעות העסקה עקיפה של חברות כוח אדם וחברות קבלן, וכולי, וחוזים אישיים, אז גם זה סוג של עקיפה. שמשפט העבודה לא יחול עליהם, נעסיק אותם כפרילנסרים. אז חייבים להתייחס לזה. עכשיו, השאלה היא כמובן איך. קודם כל, אז אני אתחיל מתשובה משפטית קצרה, ואז יעבור לתשובה שהיא לא משפטית. התשובה המשפטית הקצרה היא שפסקי דין חדשים יחסית בנושא הפרילנסרים, דווקא דיברו על זה ש... יש בעצם שלוש חיות בסיפור הזה. יש עובד, יש עצמאי, ויש פרילנסר שהוא נמצא איפשהו באמצע. שהוא לא באמת מנהל עסק עצמאי, שהוא כן משתתף בתוך העסק של אותו עובד, אבל הוא עושה את זה באופן חופשי. פרילנסר זה משתתף חופשי. אומרת, עושה את זה באופן חופשי, הוא פחות מפוקח, הוא לא עובד במקום העבודה עצמו וכו'. ואמרו, לגבי פרילנסר, חלות זכויות מסוימות מאוד מאוד מצומצמות, מתוך זכויות העובדים. בין יתר דיברו שם נדמה לי על הלנת שכר, ואפילו אם אני לא טועה על אפשרות בנסיבות מסוימות לדבר על שכר מינימום. זאת אומרת שזה יהיה, שהשכר במרכאות זה התמורה, כאילו התמורה הקבלנית, תהיה בסופו של דבר גבוהה משכר מינימום. אז יכול להיות שעל בסיס זה אפשר לבוא ולומר מבחינה משפטית שפרילנסר הוא עובד לצורך התארגנות עובדים. זאת אומרת, לצורך החשוב הזה של התארגנות עובדים, ואולי כאשר מראים שקבוצות שלמות של פרילנסרים מקופחות כאילו היו אחרונות העובדים, אז צריך לבוא ולהכיר בפרילנסר כעובד לצורך התארגנות עובדים, ויש הרבה תקדימים של הכרה באנשים מסוימים כעובדים, שהיא שונה בית הדין אומר, לכל חוק, אני אגדיר עובד בצורה אחרת. אין הגדרה אחידה של עובד. נדבר אחרי זה. בסדר? זה, לא, זה יכול להיות. אנחנו מייצגים עכשיו הרבה קבוצות פרילנסרים. אז זה ניסיון, זה דבר אחד. ברמה הפרקטית,
אנחנו לא רוצים, וכל הקבוצות שאנחנו עובדים איתם, הגענו למסקנה שאין טעם להתחיל עכשיו הליך עם כל העובדים, משפטי שיקח שנתיים, שיקח שלוש, ורק אז להגיד שהם עובדים, או שהם פרילנסרים שזכאים לזכויות עובדים, ומי שם רק להתחיל את המהלך של התרגום סביב, הרי זה מופרך, זה לא מחובר לשטח. ולכן, הדבר הראשון שצריך לעשות זה לראות איך כן פועלים עכשיו. אנחנו בהתחלה נורא התלבטנו, דיברנו עם איגוד הבימאים והתסריטאים, שהם קבוצה שבדומה לשחם, שזה השחקני, איגוד השחקנים. שני איגודי יוצרים, יש במאים תסריטאים, יש שחקנים, יש מפיקים, יש יוצרים דוקומנטריים ויש עובדים. אז חלק מהקבוצה שציינת, שוחחנו איתם וניסינו להבין איך הם עבדו, ובסופו של דבר ראינו שהם עבדו בצורה מאוד דומה להתארגנות עובדים. על אף שבאמת כל הדינים לא חלו עליהם, הם עבדו ברמה של להתארגן ביחד ולהחתים ביחד ולגבש את הדרישות באופן משותף ולהציג אותם למעסיק במרכאות במשותף ולנהל מסע ומתן, וכשלא הגיעו, לא נהנו לחלק מהדרישות שלהם, הם איימו וחלקם פתחו גם בצעדים ארגוניים כאלו ואחרים. אבל בסופו של דבר הפעילו פחות או יותר את אותם כלים. אנחנו עושים את זה, אבל זה על גבול החוקים. נכון. אני אומר לעובד, אם הוא לא משלם לך ככה ככה, והוא מעסיק אותך 16 שעות בלי לשלם לך שעות נוספות, אל תעבוד אצלו. זה לא חוקים משהו. הסיכון כאן, נכון להיום, הוא אין ספק יותר גדול. הרי יכולה החברה להגיד, אני פשוט, יש בינינו, אנחנו, יש לנו חוזה התקשרות רגיל לכל דבר ועניין. אם אתה לא עושה עכשיו משהו, הפרת את חוזה ההתקשרות, לדחות. זהו, אין כאן שום הגנה או צוער. אז ברור שהמצב הוא יותר מסוכן, וזה אין לי מה להגיד את זה. זאת אומרת, זה המצב. צריך לנסות לקדם אותו. וזה מה שאנחנו מנסים כרגע. זאת אומרת, בסופו של דבר כן לנסות לפעול באותם אמצעים, תוך מחשבה שאם זה כן יגיע לבית הדין, או במקרה שיתענו למשל במקרה שיתענו שאין כאן יכולת להכריז על סכסוך עבודה. אוקיי, יעשו הליך רגיל של עובדים של הכרזת סכסוך עבודה, ויגידו, יבוא אחרי זה, ואתה תגיד, בכלל לא עובדים, אתם לא יכולים להכריז על סכסוך, ואז נגיע עם זה לבית הדין. ואז נגיד, הם כן יכולים להכריז על סכסוך. זאת אומרת, זאת גם אפשרות. נמצאתי הרגע בירבון שמכיל עובדי הרמה גם לאנשים שכרגע הם חוזה קיבוצי, גם אנשים שהם חוזה משני. עכשיו, הארגון מתחיל לעשות שני דברים. א', לפי הארגון טוען שיש לו חוזים חדשים שהם חוזים קיבוציים, שלפי מה שהבאתי להצעת רותם בזה יד. עכשיו, דרך כלל אני מביא אותו לעניין שמחתימים אותם על טופס שבו הם לא זכאים להצטרף לבד. האם זה חוקי, ובית, האם זה לא חוקי, האם זה בכלל תקף? לא חוקי באופן גורף. אגב, אני שומע כל פעם מישהו מדבר איתי על אינטל, גם בהקשר הזה ש... מה? בזק. ואתה מדבר איתי על בזק? וואו, זה באמת מדהים. איזה זכיין או קבלן של בזק או בזק? בזק, כל מה שאתה מכיר כבד מת. עברת רגע מנסה אולי להחיות את מה שישארו. שהם כבר מתקרבים ללכת. חייב להביא את החוזה, זה לא, זה דבר שחייב להיחשף גם ברמה הפומבית, כי מאינטל קיבלתי כמה פעמים ממש הם חותנים בחוזה האישי שאסור להם להתארגן או להקים ועד, או זה ממש בניגוד... איך? זה חברות חדשים, אני אנסה להסיר את זה. אני אנסה להסיר את זה, להביא לך את זה. טוב, התשובה היא חד משמעית שזה לא חוקי, אגב, זה לא חוקי ברמה הזאת, זה לא חוקי ברמה הזאת שאתה לא מנוע מלעשות את זה גם אם חתמת. אגב, מה שדיברתי בחדר, זאת אומרת, אתה יכול לעשות את זה, אבל זה כן חמור במובן הזה שזה מרתיע את העובד. הוא מבין שכאן... אני מנסה להשיג דרך אחד חתם את זה. אבל מה שאתה אומר, באינטל יש שם איזשהו חוזה קיבוצי, לא? האם יש שם העסקה קיבוצית באינטל? לא. בכל ההייטק לדעתי מחתימים לך על איזה שעשו לך לצרף לשום דבר. לא יודע אם בכל ההייטק, אבל אני לא חושב. אני יכול להגיד לך, אני אבדוק עם החוזה שלי בכל ההייטק. יש את זה יותר חברות גדולות מהסוג הזה. אבל אם מישהו מכם רואה חוזים כאלה, אז תעבירו אלינו. זאת אומרת, עוד שאלה? שאלות. עוד שאלה אחרונה. נראה לך, איך כאילו אפשר להגדיר את המבנה הכי נכון, זה שאלה של איזשהו עיגוד בענף של מסעדנות. זה המון מעסיקים קטנים, המון עובדים, זאת אומרת, אין את הזכויות הבסיסיות הסוציאליות שמגיעות פה. איך
איזה מבנה נכון בשביל להתמודד עם דבר כזה. תראה, אני מאמין שכדי שבכל מקום זכויות העובדים יהיו מובטחות צריך להיות ועד. זאת האמונה שלי, זאת אומרת, גם אם תיקח למשל את הקופי בין, שחתמו שם לא רק על הסניף עצמו, אלא על 15 סניפים נוספים, שאל אותי מה קורה בסניפים האחרים, בלי לראות אני יכול להגיד, אני מאמין שהזכויות מכוח ההסכם לא מובטחות. אז צריך להתחיל מהרמה המקומית, צריך לאחר מכן להגיע לרמה של הסניפים, במידה ויש סניפים, הרשתות האלה בדרך כלל יש הרבה רשתות יותר. ומשם אני חושב שזה הבסיס, זאת אומרת, התארגנות מקומית או התארגנות רשתית. זה... התארגנות מקומית ברמת הוועד של כל מסעדה, יש כמה עובדים. כן, תראה, היו ניסיונות לחקיקה. בעקבות הסיפור של Coffee to Go וגם בלי קשר ל-Coffee to Go, היינו מאוד מעורבים במהלך של ניסיון להביא חקיקה בנושא של הטיפים. נורא בעייתי. אינטרסים מכל מיני כיוונים, בסופו של דבר, זה היה באמצעות חברת הכנסת שלי יחימוביץ, בסופו של דבר גם היא הגיעה למסקנה שעדיף לה לעצור את זה, כי אם היא תתקדם עם זה, תוצאה סופית תהיה לרעת העובדים. זה פשוט כל הצדדים החליטו לעצור את זה כרגע. אז זה כרגע מה שיש לי לומר. אז תודה רבה.